עכשיו אנחנו... כדי שאני לא אשכח. אנחנו נמתין כמה דקות, יש עוד 5 דקות. שוש, את אמרת לי שבאה אליי לזום להגיד לי אביב שמח, ובסוף את בלי מצלמה. רגע, אני פתחתי, נשבעת לך שפתחתי. ואני עדיין צריכה עוד חורף, עוד לא היה לי חורף. רגע. אוי, תתחדשי על התספורת, איזה יופי. תודה. רגע, אני אדליק את האור. כן, זהו, לא רואים אותך. זהו, עכשיו יותר טוב. היי. יופי, איזה אביב יופי. שמח. חורף סלש אביב, יאללה, בואי נסגור. חורף עם הכנה לאביב. זה אני כן מוכנה לקבל, וממש ממש יפה לך התספורת. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב, סימה, ערב טוב, נורה, איך את מרגישה? ערב טוב. אוי, עדיין, ערב טוב, אבל... עדיין. יופי. רגע, ציפי, ערב טוב, כמה זמן טוב, המון זמן. שאני כבר כמעט שבועיים בקושי נכנסת לצ'אט בפייסבוק, כי אני רואה שיש הודעות ולא מצליחה לפתוח, אבל ממש אמרו לי, מישהו מחכה לך שם, האמת ששמתי את זה הבוקר, כמה שעות לפני, אמרתי, אוקיי, יש לי זמן, למה שאני לא אענה לראות את אורנה? אני שמחה מאוד, אני שמחה מאוד. שימה, מה שלומך, ערב טוב. בסדר, מאמי, בסדר, התגעגעתי אלייך. גם אני, איזה כיף שהצטרפת אלינו. אני רואה שיש לנו חבר או חברה שהצטרפו ביחד עם שוש. זה חבר או חברה? היי, המיקרופון שלה כבוי. כן, שוש, המיקרופון שלך כבוי. זה זכר או נקבה? רגע. היי. שאלתי אם זה זכר או נקבה. וזה נתקע. לא שומעים טוב. עליו? כן, זה הוא? שאלת פה ישנה. אוקיי. לא, הם בוגרים כבר, אבל זה זכר ונקבה. וזה זכר. מה שיש עלייך עכשיו זה זכר? כן. אוקיי. כן. הוא מהמם. היה לי חתול לשבועיים, והבנו לא בן אדם של חתולים, ומצאנו לו בית מאוד חם, מאוד אוהב, עשינו איתו חסד, באמת. לא, זה עם הכלב שלך זה לא עובד. לא, זה עוד היה שעוד הילדים היו, זה היה לפני 10 שנים בערך, אבל ברגע שהבנתי שחתול זה לא כלב, הבנו שאנחנו צריכים לחזור כלבים, זה הקטע שלנו. כן. גם גור, מי לוקח גור? פעם ראשונה שאת מטפלת בחתול, כאילו... וואי. אז הוא רוצה לשחק ב5 בבוקר, בואי. כן. לא מפריעים לי לשינה. עד כאן. פנינה, ערב טוב, איזה יפה לך הצבע הזה. ערב טוב. סיגל, ערב טוב. את שומעת אותנו? מצוין. אתי, את שומעת אותי? אפילו תכתבי לנו בצ'אט אם את לא רוצה להדליק מצלמה. גאולה, ערב טוב. ערב טוב. אני אשמח לדעת מי זה אושר. זה אושרית? סורי, אבל אני חייבת לדעת כל בן אדם שיש לנו בזום, לא בא לי שאף אחד יתפרץ בצורה... ויש המון פריצות לכל מיני קבוצות של זומים ווואטסאפ, אז אושר זה אושרית? מי זה נמצא תחת השם של אושר? אושרית. אושרית, כתוב. אני רואה רק אושר. אתם רואים אושרית? אושרית. אז אני יודעת מי זאת. לא, גם אצלי כתוב רק אושר, אבל היא כתבה בצ'אט עכשיו שזאת אושרית. אוקיי, טוב, ערב טוב מתק. אני שמחה שהצלחת להצטרף. לינדה, ערב טוב. לינדה עוד מתחברת. ואני רואה אתי כתבה שהיא שומעת. מצוין. לינדה, את שומעת אותי? כן, אני בדיוק מתחברת, היי. מצוין, זהו, רציתי להגיד שאת חיה בסרט, אם את חושבת שאת לא מתחברת עם מצלמה, כאילו, בואי. לא, רק בדיוק התחברתי. לא, בסדר. בוא נחבר את הלן ודקלה. זה לא שאני מכריחה את כולם להתחבר עם מצלמה, אל תיבהלו, אבל אנשים שלא ראיתי הרבה זמן, לפחות דקה, לראות את זיו פניכם, ואז אתם מוזמנים. מספיק שיש לי אחת עם מצלמה, ואני לא מרגישה שאני מדברת עם עצמי, הכל בסדר, אבל קצת לראות אתכם. בוא נראה, סיגל. עם מצלמה, אל תדאגי.
אהלן, מה העניינים? בסדר, מה העניינים? מה שלומך? הכל טוב. יופי. הבת שלי שאלה מתי את באה עוד פעם. פשוט, אמא שלה, בת זוג שלה בחו"ל, ונורא בא להם מהלחם, שאני תמיד שוכחת איך קוראים לו. קובאנה. קובאנה, זהו. היא אמרה שזה לא ייתכן שכבר שבועיים הם לא אכלו קובאנה, ויש עוד שבועיים לחכות. וואי. הם גם שיחקו עם הרעיון שאולי תסבירי לי איך עושים, אבל ירדנו בזה מהר מאוד. יאללה, בואי. אני אשלח לה. תקשיבי, את העוגיות הכי פשוטות, הכי בסיסיות, יש לי כישרון, אנחנו כבר 7-2 לטובת התנור, אוקיי? אז אני אמרתי, כאן, חבל על הבזבוז, באמת, של החומרים. יש דברים שעדיף שאנשים יעשו ולא אני. זהו. טוב, נראה מתי אני יכולה להגיע הכי מהר. כן. טוב, אנחנו נמתין עוד 2 דקות לעוד בנות שאולי מתחברות עדיין. בסדר. אז אני תכף מצטרפת. מעולה. אני גם אתקן את המשקף שלי, שכבר עושה לי סימנים של די, נו, די, תקני אותי. מה יש לך עם משקפיים? זה לא אני, זה הם. את הורסת סדרתית. תקשיבי, הפעם זה גון. קודם הוא פירק לי צד אחד, אחר כך את הצד השני, אבל אני הורסת סדרתית, כן, אני לגמרי. אני לא יודעת לשים אותם חזרה בקייס, אני לא יודעת איפה הם, אני יכולה להשאיר אותם במרפסת וללכת לישון, כאילו, לגמרי. והבעיה היא שהאחות של הבת זוג של הבת שלי עובדת בקרולינה למקה, ויש לי 70 עובדים. אז זה גם לא כואב לי כל כך, את יודעת, כשאני מאבדת או הורסת. תעשי כמה זוגות, במקביל, כאילו, תעשי 2. הפעם אני אעשה 2 במקביל, חד משמעית. תראי, זה לא שתמיד כשהן נעלמות לי, זה לא הכי מדויק בעולם, כי אני צריכה שנייה לעזוב את הכל, ולא להתעסק בכלום, אבל עדיין אני צריכה משקפיים, לגמרי. כן. טוב, אנחנו עכשיו 8:33, ואנחנו יוצאות לדרך. ערב טוב לכולם. אחרי שחפרתי לכם, אני מקווה שאתם עדיין חפירות. אנחנו כאן כדי ללמוד על חודש שבט, ואני חייבת להגיד לכם משהו, שהרעיון לזום הזה עלה לי אחרי שקיבלתי את המסר שחודש שבט הוא חודש מעולה לפרנסה, לסגולת הפרנסה, ואני קצת סקפטית שמדברים איתי על סגולות, כי כל אחד ממציא איזו סגולה והופך אותה למשהו שכולם עושים אותו, ולא תמיד זה עובד. אבל אמרו לי המלאכים, מה אכפת לך? תזרמי. תגידי את מה שצריך להגיד, תבקשי מהבורא שבחודש שבט את מבקשת סגולה של פרנסה שתיכנס לחיים שלך, ותראי מה קורה. דקה אחרי זה נכנסתי לפייסבוק, יש את המתקשר והנומרולוג שלומי אלבי. אתן מכירות אותו? לא. כן, מקסים. שווה לכם לעקוב, מלא תכנים הוא מעלה. מעבר לזה שהוא ספר מהמם, רק הוא רחוק ממני מדי, הוא מעלה המון תכנים, גם של נומרולוגיה, גם שקשורים ליהדות. איך קוראים לו? שלומי אלבי. אני אשלח לכם קישור לעמוד שלו, אני רושמת לי פה, באמת קסם של בן אדם. מה, הוא גם ספר? הוא ספר מהמם. איפה? מאיפה? אשקלון. טוב, רחוק לי, אני מחיפה. גם לי אחרת חופשי הייתי הולכת אליו, אבל באמת הוא כתב שם, הדבר הראשון שראיתי שנייה אחרי שאמרתי יאללה אני זורמת, היה פוסט שהוא כתב על הסגולה של הפרנסה. אמרתי הנה קיבלתי אישור, הבנת נכון את המסר. למחרת בבוקר נפטרה לי בעיה מסוימת שהייתה קשורה למשהו כמו 2,700 שקל, פתאום קיבלתי פתרון שבכלל לא ידעתי שהוא אופציה מבחינתי, והכל הסתדר, הכל נהיה טוב. אז ברגע שהבנתי, וואלה, יש פה משהו וזה גם עובד מהר, זה לא סתם, אלא זה עובד באמת מהר, התחלתי לחקור את הסגולות. דיאנה, ערב טוב, מה שלומך? התחלתי לחקור את הסגולות של חודש שבט, ואנחנו נדבר עליהם היום. אני שולחת לכם בחוברת את ההרחבה, אוקיי? כי יש את זה באתר של בית חב"ד ובאתר הידברות. כנראה כולם עשו העתק הדבק מאיפשהו וכולם הכניסו את אותו טקסט, אבל שיהיה לכם את כל הכישורים, איפה זה מופיע בתנ"ך, איפה רבנים אמרו ככה, למה דווקא הסגולה הזאת, זה אין טעם שאני יקריא לכם, כי את זה אתם יכולות לקרוא לבד, ואני אנגיש לכם את הידע בחוברת. אנחנו נדבר על איך מכניסים את זה לחיים שלנו, בקצת יותר מרק לבקש,
או קצת יותר מרק להדליק נר לצדיק שמקושר לסגולה הזאת באותו חודש. כי אני מאמינה שצריך להיות גם משהו מצידנו, משהו שעושה את האקסטרה השתדלות, ויותר מזה, אנחנו נדבר על איך הקבלה רואה את ט"ו בשבט, רואה את זה. ולמה נכון להכין את השטח, בדיוק כמו לפני שאנחנו מכינות את השטח לשתילה של צמחים חדשים. ואנחנו נדבר על כמה נושאים שאפשר להתמקד בהם בחודש הזה, והם מאוד חזקים מבחינת הסגולות. כמובן שאם לא עשינו את זה החודש, זה לא אומר שבחודש הבא הבורא... מה אפשר? אוקיי? אפשר תמיד לבקש הכל, אבל החודש הזה יש אנרגיות מאוד חזקות שמתאימות לנושאים האלה. אנחנו נעבור נושא, ואנחנו נדבר על קריסטלים שיכולים לעזור לנו לחזק את האנרגיה בחיים שלנו. בוא נגיד שאני בחרתי בנושא של ריפוי, כי זה אחד התחומים. איזה קריסטלים יכולים לחזק את זה בחיים שלי? איזה צירופי אותיות קבליים יכולים לחזק את זה? איזה נרות באיזה צבעים? איזה ריחות? איזה תפילות? כל תחום אנחנו נדבר עליו בנפרד, וכמובן אני אשלח לכם גם סיכום של כל הדברים, ואני גם אוסיף את כל הטיפים שאתן הולכות להוסיף, כי ברור לי שיש לכם דברים שאתם יכולים להוסיף לבנות. שאלות לפני שאני מתחילה לחפור ברצינות. אוקיי. זה יוצא ט"ו בשבט. בט"ו בשבט. ט"ו בשבט יוצא מבחינת החודש הלועזי, תכף אני אגיד לך. מתי אוכלים פירות יבשים? כל השנה. 13 לחודש. 13 חודש. איך? 13 לחודש. 13 או 16? 13. 13, כי ראש חודש היה כבר שבוע שעבר, אז יותר הגיוני 13. 13, תודה. בבקשה. ואנחנו מתחילות. בואו נסתכל רגע קודם כל על הנושא של ט"ו בשבט בקבלה. כל החגים ביהדות, אם אנחנו מסתכלים עליהם מנקודת מבט קבלית, הם בכלל לא מצרים, יוונים, רומאי, זה בכלל לא כזה. כל חג הוא שלב בהתפתחות של הבן אדם לפני יציאת מצרים האישית שלו. זאת אומרת שבעצם כל החודשים, כל חג מדבר איתנו על עוד שלב. אם אנחנו ניקח לדוגמה את מצרים, כשלומדים על פסח מבחינה קבלית, אנחנו לא לומדים את המצוות, דינים, זה הלכתית, זה יש לנו את הגמרא, יש לנו עוד כל מיני דברים שכן מדברים על מצוות. על מה מדברת הקבלה? על זה שמצרים מסמלת את האגו, את הרדיפה אחרי החומר, אחרי העושר, אחרי עבודה זרה. המצרים עבדו אלילים. זאת אומרת, יש לנו פה את כל מה שאנחנו צריכים להתרחק ממנו, כדי להגיע למקום של גאולה אישית, כל אחד מאיתנו. מה שהקבלה קוראת לו יציאת מצרים האישית, של כל אחד ואחת מאיתנו. אם אתם מסתכלים על זה מבחינה אנתרופולוגית, הרי יש חפירות ועדויות לכל דבר שקרה למצרים מבחינת ההיסטוריה, כתוב על הפירמידות, על החירוגליפים, על כל מיני... ישראל שהיו במצרים לא מופיע, לא מצאו לזה אפילו עדות אחת שמראה שכתבו שהיהודים היו שם. אז גם שזה נכון שהמנצחים הם אלה שכותבים את ההיסטוריה, אז למה שיכתבו שהם הפסידו על הקירות של הפירמידות, אבל בגדול זה מאשר לנו שמה שקרה פיזית זה לא הנקודה, זה השיעור שלנו, זה מה עברנו, לאן אנחנו אמורים להגיע בעקבות מה שקרה באותו חג. ואם אנחנו מסתכלות על ט"ו בשבט, זה מדבר בעצם על הצמיחה שלנו וההתפתחות שלנו כבני אדם. יש תהליך מסוים שאנחנו צריכים לעבור, אנחנו לא יכולים לצפות שאנחנו שותלים זרע ותוך חודש יש לנו עץ, בואו, יש איזשהו תהליך מסוים, ובואו נראה איך הקבלה מסתכלת על ההכנה לשתילה של הצמח. לאט לאט אנחנו נכנסים גם לתוך הגידול שלו עצמו. מה השלב הראשון? אני רוצה כרגע לשתול משהו, אני רוצה לבקש מהבורא פרנסה. זרע של פרנסה אני רוצה לשתול באדמה. לפני שאני שותלת, מה אני צריכה לעשות? מברכת. מה? להכין את האדמה אולי, לעשות איזה הכנות. מצוין. מברכת.
שנייה לפני הברכה זה איך אני עושה את כל השלבים. הברכה, עין בית השמות, קריסטלים, זה איך אני מיישמת את השלב. אבל קודם כל להכין את השטח. האם כל זה יכול לצמוח בכל סוג של אדמה? לא. לא. חד משמעית לא. אותו דבר גם הזימון שלי. אם האדמה שלי לא מוכנה לקלוט את הבקשה, את הזרע, בצורה מיטיבה, אני יכולה להמשיך לשתול שם גם מיליון זרעים של פרנסה, ולא יצא שם כלום. איך אני מכינה את השטח? איזה עשייה אני יכולה לעשות כדי להכין את השטח, ואני לא מדברת על תפילות עדיין. את מדברת על דברי. אפרת? ניקוי, אני אומרת. איזה סוגים של ניקויים למשל? לדאוג שהאדמה תהיה מזובלת. זה השלב השני, את עכשיו קפץ ללדשן את הקרקע, אוקיי? ופה נכנס כל מיני קריסטלים, עין בית שמות, תכף נדבר על זה, אבל להכין את השטח זה באמת קודם כל לוודא שאני במקום הנכון, מול האדמה הנכונה, אני באמת במקום שאני רוצה לזמן לעצמי פרנסה החודש, ומוכנה לעשות מה שצריך. סליחה? איך אני יודעת שזאת האדמה הנכונה? איך את יודעת שזו האדמה הנכונה? אם אני מדברת על זרע שאני רוצה לשתול, אני בודקת אצל גנן או משתלה, האם זו האדמה שנכונה. כשאני רוצה להתחיל לזמן משהו שחסר לי בחיים שלי, שאני רוצה להגדיל אותו, איך אני יודעת שזה נכון? בואי נלך על פרנסה. איך אני יודעת שזה הזמן הנכון לזמן? א', הכי קל בעולם, כי חודש שבט, ואנחנו חושבים שזה אחת הסגולות של החודש, אוקיי? אז זה קודם כל. מהבחינה האנרגטית, רוחנית, החודש הזה מתאים לזימון פרנסה. אבל יותר מזה, איך אני יכולה... נראה מה המצב שלי, כרגע אני בחוסר נגיד שפע. טוב, חסר, אז אני מבקשת, צודקת. חסר זה נכון, אם חסר אני תמיד יכולה לבקש, אוקיי? אבל יש הרי תמיד את האמירה הזאת לא לבקש ממקום של חוסר. אתם מכירות את זה? אומרים לי, אנחנו מזמנים לא ממקום של חוסר, אבל בתכלס חסר לי כסף. אז אני כן רוצה לזמן, אבל פה בראש אני מבקשת להגדיל את השפע. אני לא אומרת אין לי שפע כלכלי בחיים, כי תודה לאל יש לי ממה לקנות אוכל. לא להגיד כי חסר לי כסף בחיים, אלא כי אני רוצה להגדיל את האפשרויות, את השפע וכו'. פשוט בצורה חיובית. איך אני יודעת שהאדמה שלי מוכנה, היא באמת האדמה הנכונה? על ידי ניקוי. בואי נגיד שאת רוצה לבדוק את זה בדרך של ניקוי, או בדרך של תקשור. איך את יכולה לבדוק? את בודקת את טיב האדמה, איזה סוג אדמה זה. אוקיי, ואם אני רוצה לבדוק, האם אני מוכנה, האם האדמה שלי מוכנה לזימון שפע? בדרך של תקשור אני פשוט שואלת, ואני מקבלת תשובה. מצוין, זו דרך אחת והיא לגיטימית לחלוטין. אבל לא כל אחד מתקשר. בדיוק, נכון, אבל לא כל אחד בדיוק. מתקשר, אבל זו דרך לגיטימית לחלוטין. וזה למשל משהו שאני לא חשבתי עליו עד עכשיו שאמרתי אותו. זאת אומרת שאני יכולה באמת בתקשור, אם אני סומכת על ההדרכות שלי או על הכלי שאני משתמשת בו, האם אני מוכנה להתחיל לעבוד על זימון שפע, כן או לא? ובואי נגיד שקיבלנו לא, מה אני יכולה לעשות? בודקת למה. אבל יש לי שאלה. כן. מה הקשר בין אדמה לזימון של שפע? כשאני רוצה, קודם כל בואי נתחיל בזה שהאדמה הכי קשורה ליסוד, יסוד האדמה זה שפע, אוקיי? כשאני מדברת על הקבלה בין האדם והצמיחה שלו, לבין הצמח ואיך אני גורמת לו לצמוח, יותר נכון, אני בעצם רואה את התהליך שאני צריכה לעשות גם כבן אדם. אני יכולה מהיום עד מחר לבכות, לבקש שפע, להתחנן לפרנסה והכל. אם לי יש חסימות, זאת אומרת, אם האדמה שבה אני שותלת את הזימון של השפע לא מתאימה, או לא נכונה כרגע לעבוד איתה, אני לא יוכל, גם אם אתה עשי את הזימון הכי מדויק בעולם, יש דברים שסוגרים וחוסמים. אז כמו שאני לא אקח זרע של צמח וישתול אותו באדמה, בלי לוודא שהיא באמת מתאימה לאותו צמח, שהיא לא יבשה, שאין בה יותר מדי מלחים, שהיא מתאימה לאותו צמח עצמו, אותו דבר לי. אם אני רוצה כרגע לשתול את הצמח הזה של הפרנסה בחיים שלי, אני צריכה לוודא שהאדמה מוכנה לקלוט אותו.
זאת אומרת שאני יודעת כל כמה זמן צריך להשקות אותה, שאני יודעת איזה דברים יכולים להפריע לשפע להיות בחיים שלי. כי אם למשל, אני אתן לך דוגמה, בן אדם שיש לו הקפדה על הנושא של פרנסה, הוא יכול לזמן גם 70 פעם בחודש שבט, יש הקפדה שסוגרת את הפרנסה שלו. מה זה הקפדה? הקפדה זה כשמישהו... בואי נגיד שבשפה יותר פחות קבלית והלכתית, זה שמישהו נועל לי את הפרנסה, את הזוגיות, את יודעת, וזה באמת יוצא למשל בעופרת בצורה של מנעולים קטנים. אבל אם את שואלת מבחינה הלכתית, זה כשמישהו מרגיש שעשית לו עוול מסוים, אפילו אצלו בראש, זה לא משנה, זה יכול להיות למשל מישהו שנפרדתי ממנו והוא מאוד מאוד נפגע מכל הנושא הזה, ואצלו בראש הייתי הבן אדם הכי מגעיל בעולם, למרות שאם את תשאלי כל בן אדם שהיה בסיטואציה, יגיד לך, תקשיבי, בצורה הכי עדינה, הכי נעימה והכי יפה, היא עשתה את הפרידה הזאת. אז מישהו שמאוד מרגיש פגוע מאיתנו ומאוד כועס או נעלב, אם אני צריכה לתאר לך את זה בצורה הכי פשוטה, כאילו הוא מסתכל על החיים שלנו בזכוכית מגדלת, ומצפה שיהיה לנו לא טוב בתחום הספציפי שהוא ביקש לסגור לנו, או בכל התחומים בחיים, באופן כללי. וזה, לצערנו, אחד הדברים שהכי קשה לשמור על עצמנו ממנו, כי לפעמים אנחנו בכלל לא יודעים שמישהו מרגיש שפגענו בו, הדברים שקורים לנו אחרי עין גדולה, אנחנו מרגישים מאוד מהר, אבל מנעול יכול להיות המון המון זמן, והוא סובל לנו קצת כל פעם, עד שבסופו של דבר אנחנו מבינים שזה ממש עושה כאן איזושהי חסימה. אז הקפדות זה משהו שקצת יותר קשה להיפטר מהם, וקצת יותר קשה להישמר מהם מאשר מעין רעה, אבל גם זה ברגע שעושים ניקוי בעופרת, או יש שיטות אחרות גם, דרך רבנים וכולי, זה מתנקה, ותודה לאל, גם זה נפתח. אבל אורנה, הקפדה וחסימה. מספיק לכעוס בשביל שתצליחי להקפיד על בן אדם, או שצריך שיהיה לבן אדם הזה שהם כוחות מיוחדים? כדי ש... לא שמעתי את ההתחלה, צריך מה? אני שואלת אם מספיק שבן אדם יכעס על בן אדם אחר כדי שהוא יקפיד עליו, או שצריך פה גם איזה שהם כוחות מסוימים, כי... לא צריך כוחות, כוחה של מילה. תראי, אני יכולה להגיד לכם חד משמעית, יש איזשהו מאמר שכתב הרב לייטמן מקבלה לעם, והוא אומר שמה שאחד הדברים הכי משמעותיים שישפיעו ועד כמה הכישופים, העיניים וההקפדות, זה הבן אדם שחוטף אותם בעצמו. את יכולה לעשות עין רעה מכוונת לשלושה אנשים שאחד מהם עם זכויות יותר גדולות, יותר מוגן, יותר שמור, וכמה שתעשי לו עיניים זה לא יעזור, זה רק יחזור עלייך. אבל השני, שיש לו המון דינים, גזרות וכל מיני דברים פחות טובים, שהוא לא מטפל בהם ולא עושה עם זה כלום, הוא הרבה יותר רגיש ויחטוף יותר את האנרגיות השליליות. אז זה ממש לא תלוי בכוח של הבן אדם, זה תלוי קודם כל... לא, אני מדברת דווקא על הכוח של הפסל, זה מקפיד, צריך להיות לו איזה כוח מסוים, או שמספיק שאתה כועס נורא על מישהו. זה ממש לא קשור לכוח של המקפיד. אותו מקפיד יכול לעשות 3 הקפדות ל3 אנשים שונים, 2 יעבדו לו והשלישי לא ירגיש אפילו שמשהו נעשה בכיוון שלו. כי זה תלוי לא רק בבן אדם ששולח ועד כמה הוא כועס ומאחל רע, אלא גם במה שכתוב לאותו בן אדם שהוא מנסה לפגוע בו למעלה. הבורא חזק יותר מכל הקפדה, יותר כל כישוף וכל דבר אחר. הדברים היחידים שלא תמיד קשורים לשיעורים נשמתיים, זה כישופים שנעשים בכוחות של סטרא אחרא, שזה אין הרבה אנשים שיודעים לעשות. זה צריך לדעת איך עושים את זה, כדי שזה באמת יפגע כמו שצריך בבן אדם ויחסום. עכשיו, אני לא אומרת כן? הקפדה זה משהו מכוון, או שזה כל כעס שמופנה כלפיי? לא, זה לא כל כעס, ממש ממש זה צריך להיות מכוון על ידי אותו אדם שהקפיד. זה צריך, יכולה להיות הקפדה מכוונת ואחת לא. בעופרת המכוונת יוצאת עם עין עליה, המנעול יוצא עם עין, והלא בכוונה יוצא בלי עיניים. אבל צריך להיות מספיק כעס ופגיעה פנימית, רגשית, זאת אומרת, זה לא מישהו שרב איתך כי הברזת לו ממשהו שקבעתם, אלא מישהו שהיה שם פיצוץ והוא כועס, ואפילו אם את לא יודעת, לפעמים שוב זה יכול להיות רק אצלו בראש. אני אתן לכם דוגמה, עשיתי פעם ניקוי למישהי
היא התגרשה אחרי שנה שהם היו נשואים, הם היו חברים הרבה שנים, ואז אחרי שנה הם התגרשו, ואימא שלו לקחה את זה כל כך קשה, שהיא עשתה לה הקפדות על הנושא של זוגיות. הבן שלה כבר מזמן המשיך הלאה, הם המשיכו להיות חברים, אבל היא נעלבה אישית, והיא עשתה לה הקפדות, ולקח לנו המון זמן להבין מי זאת. ובאמת, אחרי שהיא ניהלה את השיחה, הכל נפתח ושום דבר לא חזר מאותו זמן. אז לפעמים זה רק בראש של הבן אדם. ולכן הרבנים ממליצים פעם בחודש לעשות ניקוי, כדי לוודא שאין עלינו הקפדות, גזרות ודינים. כי עיניים אנחנו נרגיש חד משמעית, אבל דברים אחרים פחות, אוקיי? אגב, שמעתי הרצאה של איזשהו רב ששאלו אותו איך אפשר להישמר מהקפדות, והוא ענה פשוט לא לעצבן אנשים. זהו, זאת הדרך היחידה, אין משהו אחר, ולבקש מהבורא להרחיק אותנו מאנשים שיש להם את מידת הכעס שהם צריכים לטפל בה, וזהו. באמת שאין שום קמאות. אם כך צריך להתרחק מכולם. בזמן האחרון כולם עצבנים, את אומרת מילה בום והכל מתפוצץ. אני חושבת להתפלל לשחר, ושם יש לנו... שם יש באמת תפילות השחר מכסות די את כל הדברים, אפשר גם לקרוא את זה. איך אמרת שעושים ניקוי של הקפדות? בעופרת אני רואה את זה הכי ברור, זה גם, את רואה את הגודל של המנעול, אם זה גבר, אישה, לפעמים יש כל מיני סימנים, האם זה נעשה בכוונה, בלי כוונה. גם לפי גודל המנעול, את יכולה לדעת האם זה משהו חדש, של שבוע, שבועיים שמישהו עשה הקפדה, או שזה משהו של שנים, כי כל העופרת נסגרת למנעול אחד ענק, והיא כולה מפורסת. יש לי שאלה. אז מה פעם בחודש שאני צריכה ללכת לעשות את העופרת? לא, קודם כל לא, אפשר לעשות גם ניקויים בנרות בקבוע לעצמנו פעם בחודש. אוקיי. רק אם מרגישים שבאמת יש משהו ללכת לעופרת. ממש לא חייבים, לא, באמת לא חייבים. זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך, האם זה חובה, כלומר, אם אומרים לך שיש עלייך הקפדה, אני מסתכלת במין זלזול, מה הסיפור כאן, איזה הקפדה על מה ומה, ואת ממשיכה בחייך, ולא נותנת לזה בעצם להשפיע עלייך. אם הבן אדם... וזה אפשרי. זה אפשרי, רק השאלה היא אם הייתה כוונה מאחורי הקפדה או לא, כי אם הייתה כוונה זה לא מתנקה לבד. זה כמו שיוציא עכשיו בן אדם מהחיים שלי, אבל הוא עשה לי עיניים רעות, זה לא יתנקה, אלא אם כן אני אנקה אותם. זה שהוא... הבנתי. לא קשור, אוקיי? סליחה, הקפדה זה כמו עין הרע? לא, זה טיפה יותר גרוע מהעין הרע, כי הקפדה זה לפעמים אפילו בן אדם רק חושב שעשינו לו עוול. אוקיי. וזה לא חייב להיות תמיד מצרות עין, זה לא שהוא מקנה במה שיש לי, אלא כי הוא כועס עליי, מסיבה כזאת או אחרת. אבל כעס בא מצרות עין, או ממשהו שעשית. אם רבתי עם מישהו, לא חייבת להיות שם מצרות עין. לא. אני אומרת, גם מצרות עין זה יכול להיות, זה לא חייב... גם מצרות עין זה יכול להיות, כן, אבל הקפדות מגיעות קודם כל מכעס. זאת אומרת שלא בהכרח יש פה צרות עין. זה יכול להיות גם מישהו שפשוט נעלב, כי אמרתי לו משהו שאת יודעת, בא לו לא טוב, או... כן, אוקיי, זה ברור. על הסיבות. ומה חשוב לי להגיד לכם פה, זה שלא חייבים ישר לרוץ לעשות ניקויים, אוקיי? אפשר קודם לבדוק. כל מי שעושה ניקויים, בעיניי גם מחויב קודם לבדוק שאכן יש צורך בניקוי בעופרת. ובאמת, אם אנשים באים אומרים לי, יאללה תעשי, בא לי, מרגיש לי, אני עושה בכיף, אם לא, אני תמיד שואלת אם רוצים שאני אבדוק קודם, אם צריך או לא לעשות ניקוי. אז אני כן ביומיים 3 הקרובים, כדי שהניקוי הזה ישפיע עד ט"ו בשבט כבר, ונוכל באמת לזמן את כל מה שאנחנו רוצים, הייתי לוקחת 2-3 ימים לבדוק אם זה בעצמי, אם זה... זאת אומרת, אם אתם בעצמכם יכולות, אז לבדוק לעצמכם. אם לא, מי שרוצה בדיקות לגבי אם היא צריכה ניתוק אנרגטי, אם היא צריכה עין רעה או ניקוי בנרות, אני עושה את הבדיקות ללא תשלום, בכיף, ומשם אתם יכולים להבין באמת אם יש פה צורך בניקוי או לא, כי יש מקרים שלא, חד משמעית. מה זה ניקויים בנרות? ניקוי בנרות זה ניקוי שבניגוד לעופרת, הוא יותר הייתי ממליצה למישהו שצריך יותר ניקוי רגשי ופחות עיניים, הקפדות וכולי. למשל, הרבה אנשים אחרי כל הנושא של 7 לאוקטובר, עשו אצלי ניקוי של, את יודעת, עומס, זה לא שהם חוו חס וחלילה דברים רעים בעצמם, אבל את יודעת, הפחד, העומס, הדאגות. היה לזה השפעה. אז כן, זה היה קולקטיבי, מישהו רצה... בוודאי, אין ספק. אני אתמול אמרתי לחברה,
נכון שאני גרה בבת ים, ונכון שהבן שלי רק ביוני מתגייס, כי רק ביוני הוא מסיים י"ד, אבל אני מרגישה את זה כאילו גרתי בצפון או בדרום, ורק שרומי, הבת של מירב, חברה שלי, יצאה מעזה, הבנתי כמה לא נשמתי כל הזמן הזה, כמה הייתי בטוחה שאני יחסית בסדר, כי אני רחוקה, אבל רק שהשתחררה והתחילו עוד פעם השחרורים, התחלתי לנשום. אז ברור. אז ניקוי בנר הוא פחות אגרסיבי, והוא לא קשור לשיעורים נשמתיים כמו לדברים רגשיים, אמונות, התנהגויות וכולי. אוקיי? עופרת זה יותר דברים אנרגטיים, ושחרור כל מיני אנרגיות שנשארו מהעבר גם. אם אני לא רואה ככה איזה משהו סופר רציני, אני ממליצה ניקוי בנר, כי בכל זאת זה מנקה ומנקה. אפשר את שניהם? מי שאלה משהו? רותי? כן, אפשר את שניהם לעשות? כן, אבל לא באותו יום, זה משהו מאוד חשוב. כשאנחנו עושים לעצמנו ניקוי, גם אם אני רוצה 2 ניקויים בתחומים שונים, ניקוי ביום. תנו לנשמה לקבל את הניקוי, להתאזן מול האנרגיה החדשה, ורק אז לעשות אותו. אוקיי, תודה. נאורה, ערב טוב, לא אמרתי לך ערב טוב, סליחה. ערב מצוין, אהובה שלי. ערב מצוין. ערב טוב, גם את התחברת, מה שלומך? מתנצלת קצת על האיחור. הכל בסדר, הכל מדויק והכל בסדר. אז אנחנו בודקים את השטח, את האדמה, אוקיי? אחד הדברים שאני אוהבת לבדוק לפני שאני מתחילה לזמן משהו, זה לשחרר ליקום שאלה, מה הפחדים שמנהלים אותי בתחום הזה? לא חופרת, לא שואלת יותר מזה, הבורא כבר יראה לנו, עד הזמן שבו אנחנו נבקש את הזימון בט"ו בשבט, הוא כבר יציף לכם את הפחדים שלכם, תאמינו לי, אוקיי? זה יכול להגיע מזה שאני למשל בטוחה שזהו, אני באמונה מוחלטת, שכל מה שאני צריכה הבורא שולח אליי, ופתאום בעוד יומיים אני בלחץ היסטרי, כי פתאום קלטתי שמשהו לא זורם כמו שצריך מבחינת כסף. אז אם יש לנו פחדים שמנהלים אותנו בכל תחום שאנחנו רוצות לזמן בט"ו בשבט, תסמכו על הבורא שהוא יציף לכם את הפחדים האלה, ואתם תדעו במה מדובר. האם זה אומר שעד שלא תפתרו את הפחדים האלה, לא יכולות לזמן בט"ו בשבט? לא. לא, ממש ממש לא. אבל זה דבר וזה דבר. זה עוזר פשוט. זה עוזר, וזה אומר שאם אתם לא תעבדו על הפחדים האלה, תדעו שזה באמת, או שזה יהיה מקורטע, וייכנס, יצא השפע מהחיים שלכם, או שפשוט הוא יישאר סגור. אז ברגע שהבורא מציף לנו את הפחדים, זה לא אומר שעכשיו אני חייבת לשבת ולהתחיל לעבוד עליהם עד ט"ו בשבט, כי אחרת השפע לא יגיע. לא, יש לנו פה חלון הזדמנויות. הבורא מוסיף את האנרגיה שלו על ידי הסגולות של החודש הזה, ואנחנו באותו זמן יכולים להתחיל לעבוד על מה שאנחנו צריכים לעבוד. אי אפשר לעבוד על הכל ביחד. אז אם צפו לי 3 פחדים, אז מה? מתי אני אספיק לשחרר את כולם? בואו, הכל טוב. פשוט הכוונה היא להיות במודעות לדברים שיכולים לחסום, כדי שאם אני רואה שאחרי שזימנתי דברים לא מתחילים לקרות, לבדוק האם זה קשור לדברים שעדיין לא טיפלתי בהם. אוקיי? שאלות. אפשר לחזור? סיגל? ניקוי בנרות נותנים גם למישהו שבאבן? וואי, את עם שני... את נשמע כפול. יש רעשים, כן. רגע. תדליקי שוב את המיקרופון שלך. ואנחנו שומעות אותך כאילו באקו, כי את מחוברת פעמיים. תדליקי אבל את המיקרופון. היי, שומעים אותי? עכשיו שומעים אותך עדיין באקו, כי את מחוברת כפול, אבל לא משנה. מה רצית לשאול על זה? אני שואלת אם הניקוי בנרות נותנים גם למישהו שבאבל. כן, וואו, מאוד, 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 מאוד. לא שמעתי. גם אני לא. אם אפשר לעשות ניקוי בנרות למישהו שנמצא באבל.
כן. אם אני רוצה לעשות ניקוי, למשל, לכל המשפחה שכרגע יושבת שבעה ורוצה לעזור להם קצת את האנרגיות להפוך ליותר קלות, אני משתמשת בנר נשמה של שבוע, אוקיי? שאני מדליקה אותו בתחילת, כמובן באישור המשפחה, או מספיק אחד מבני המשפחה, אני לא צריכה להטריד את כולם, ואני נותנת לנר פשוט לעבוד. אם זה מישהו שכבר לא בתוך השבעה... סליחה, בקושי שומעים. אפשר שכולם יסגרו את הרמקולים, ככה נשמע יותר טוב? כן, ומי שרוצה לדבר, אני אשתמש... שפשוט תפתח אותו. אני אשתיק את כולם. זה מאוד מפריע. פשוט תפתח את המיקרופון. אם עברה תקופה מסוימת, זאת אומרת, אנחנו כבר אחרי ה-30, אחרי תקופה מסוימת, והבן אדם ספציפי עדיין באבל, את יכולה לעשות לו ניקוי בנר עומד ולעקוב אחרי הצ'קרות שעוברות אצלו ניקוי, ולראות מה צריך אצלו איזון, אם זו צ'קרת הלב, אם זו סתם, אם הוא היה קשור לבן אדם הזה מבחינת הביטחון שהוא נתן לו בחיים וכולי, אז מקלעת השמש, אם זה מישהו שעזר לו מבחינת פרנסה וכסף, אז צ'קרת הבסיס, מאוד תלוי בעד כמה בן אדם כבר אחרי האובדן, ועד כמה יש לנקות ממנו שם. אבל כן, ניקוי בנר זה ניקוי מדהים, וזה למשל משהו שלא הייתי עושה בעופרת, הייתי כן עושה בנר, חד משמעית, אוקיי? ואפשר בכל גיל. היום מישהי שאלה אותי, גם ניקויים בעופרת וגם ניקויים בנרות. אם אין צורך דחוף, אנחנו מחכים שהילד יהיה בין 40 יום. 40 זה מספר מאוד חזק, לא סתם, אבל למשל, לבת של חברה מאוד מאוד טובה שלי, עשינו ניקוי בעופרת כי היא נולדה עם חור בלב, ולפני שהיא נכנסה לניתוח, לפני שהיא הייתה בת 40 יום, אמא שלה ביקשה שנעשה ניקוי והרב אישר. אבל באמת רק דברים כאלה. לא סתם כי האמא חושבת שעשו לילד עין רעה, כי אמרו לה שהוא חמוד. לא. אבל כל ילד שאנחנו מרגישים שיש צורך בריפוי, ניקוי וכולי, מ-40 יום ומעלה, חופשי אפשר לעשות, גם עופרת וגם נרות. אין שום בעיה עם זה. אוקיי? איך אנחנו מדשנות את האדמה? איך אני עוזרת לזימון שלי לקבל עוד קצת בוסט? מה אני יכולה להכניס לחיים שלי ולאדמה, אם זה היה צמח? איך אני יכולה לחזק את האנרגיה של הפרנסה בחיים שלי? קודם כל, אנחנו מתבססות פה על הכלל הקבלי, ולא רק קבלי, הרבה תיאוריות רוחניות מדברות על זה, דומה מושך דומה. אתם מכירות את זה? אם אני אנרגיה של אהבה, אני מושכת אנרגיה של אהבה יותר בקלות. אם אני אנרגיה של פרנסה, של שפע עבור אחרים, אז אני מושכת אליי שפע יותר בקלות. אז אנחנו רוצות להגדיל את האנרגיה הזאת בחיים שלנו כרגע. אם זה זוגיות, אם זה ריפוי, אם זה שפע, תכף אנחנו נדבר כל אחד בנפרד. איך אני עושה את זה? איך אני בעצם מזינה את האדמה של הזימון שלי באנרגיות שאני רוצה? אחת הדרכים הפשוטות והקלות זה שיהיה לי קריסטלים שמתאימים לתחום שאותו אני רוצה לזמן, נכון? גם ביהדות מדברים על קריסטלים, לכהן הגדול יש חושן, עליו יש אבנים, קריסטל לכל שבט, דרך האורים והתומים, שזה הקריסטלים, הוא גם היה מתקשר מסרים לעם ישראל, הכוונה. זאת אומרת שקריסטלים זה קשר, אין בזה שום בעיה, כל עוד אנחנו מבינים שהאנרגיה שבתוך הקריסטל היא לא קסם, אלא היא מגיעה מהבורא. זהו, זה הדבר שצריך כדי שזה יהיה קשר ולא יהיה שום בעיה לעבוד עם זה. בואו נעבור כרגע קצת על הקריסטלים שמתאימים לכל תחום שאנחנו מדברים עליו. אם אנחנו מדברים על הנושא של זוגיות, אני נותנת לכם פה את הקריסטלים שאני מכירה, מי שמכירה עוד מוזמנת בכיף להוסיף אחרי שאני מסיימת, ואני אגיד את זה ככה לאט לאט, כי אני רואה שיש כאלה שמוכנות עם העץ. כמובן שכל הקריסטלים הוורודים והירוקים יכולים להתאים, כי זה צ'קרת הלב, ורוד וירוק. אז רוז קוורץ זה אחלה קריסטל שמחזק גם זוגיות, אבל גם אהבה עצמית. אז אם מישהי מתחילה לעבוד על זימון זוגיות, ויודעת שקצת קשה לה עם אהבה עצמית מדי פעם, לכו על רוז קוורץ, כי זה גם יחזק לכם משיכת זוגיות, וגם את האהבה העצמית, את האנרגיה הזאת בחיים שלכם, בזמן שאתם עובדות על הזימון הזה. אבן נוספת היא גרנית. זו אבן שהיא אדומה, בורדו, כל מה שקשור לאבנים אדומות, בורדו וכדומה, גם כן יכולות להתאים לקטע של זימון זוגיות ומשיכה של זוגיות.
ג'ייד, אתם מכירות את הג'ייד הירוקה? אבן מהממת. הלבנה קשורה גם לריפוי, תקשור וכולי, הג'ייד קשורה גם לריפוי, כל האבנים הירוקות קשורות לריפוי, חד משמעית. אז גם אם יש לי איזשהו כאב בלב או איזושהי מצוקה רגשית כתוצאה מקשר קודם שקצת קיבץ לי את הלב, אבן ירוקה יכולה מאוד לעזור לנו להעביר את הלב ריפוי עדין, בלי יותר מדי מאמץ, בזמן שאנחנו עובדות על הזימון. ויש לנו אבן שנקראת רודנייט, היא ורוד וירוק ביחד. היא אבן קצת יותר יקרה, כל שאר האבנים שאמרתי לכם הן יחסית מאוד זולות, אבל היא אבן נהדרת למי שספג פגיעות קשות בזוגיות והלב ממש נסגר. זו אבן שהיא ורוד וירוק, היא נראית כמו נקודות ורודות וירוקות, והיא עושה עבודה נהדרת. אפשר לשים אותה מתחת לכרית, האנרגיה שלה היא מהממת, אפשר חודשים לשים אותה שם פעם בכמה זמן להוציא, לטהר אותה, וזהו. אני גם תמיד אומרת, אם שכחנו לטהר, כשנחליף מצעים, היא תיפול לנו ככה ואנחנו נראה אותה בכל מקרה, אז לא צריך להיות לחוצים, זו אבן מהממת. וגם כשאני מדברת על יקרה, זה במקום נגיד 10 שקלים שיעלה לי הקוורץ, היא תעלה לי 30 או 40, כן? אני לא שולחת אתכם לקנות פה אבנים במאות שקלים. אורנה, איך מתארים אותה? אני אשלח לכם קישור למאמר על טיהור של אבנים, במקום שנבזבז פה זמן על הקטע של טיהור. ממש, יש שם רשימה של קריסטלים שמותר ככה וככה וככה, אתר של קריסטלים ששווה לכולם להכיר, והוא בעברית, ויש שם אחלה מידע, כל מה שאתם רוצים לדעת על קריסטלים, ועוד הרבה דברים שהיא הוסיפה שם חוץ מזה. אז כשאנחנו מדברים על זוגיות, יש למישהי משהו להוסיף מבחינת קריסטלים? אולי שאתם יודעות? כן. האבן, יש אבן שקוראים לה יוניקייט, שהיא ירוק וורוד. אוקיי. היא ממש טובה, ממש לזוגיות וללב. מצוין, רשמתי ואני אוסיף את זה לחומר שכבר התחלתי לכתוב. מונסטון, נכון, הנה, תראי פה, היא כתובה בצד ושכחתי אני הייתי בטוחה שזה כתוב לך, הייתי בטוחה שזה נשמע. תראי, זה פה, מתחת למילה זוגיות. אני בטוחה. ושלא תחשוב שאני יודעת בעל פה, נכנסתי לבדוק, אני לא מכירה את כל סוגי הקריסטלים, ואני לא... אורנה. כן. גם את זה, יש גם עוד אבן נוספת, הרובי, שהיא מעולה. מצוין, נכון, רשמתי אותו גם, תודה. רגע, השם של האבן שאמרת, ירוק עם נקודות, איך קוראים לה? יש את הרודנייט. רוזנייט. גם יוניקייט, שפנינה אמרה גם. וגם את הרוזנייט. אני ממש אשתדל עד מחר בערב לשלוח לכם את הסיכום, כי אני כן רוצה שתתחילו לעשות את מה שצריך כדי להכין את השטח לט"ו בשבט, אבל שנייה אני עוצרת, כי לא כל הבנות נמצאות כאן איתנו נוכחות, ויכול להיות שמישהי אומרת יופי, קיבלתי רשימה של קריסטלים, אבל מה אני עושה עם הקריסטלים האלה? מה אני עושה כדי לחזק את האנרגיה? אז ברמה הפשוטה, שמה אותם בחדר ליד המיטה שלי, אוקיי? זה לא קריסטלים שחורים של הגנות, הם לא יעשו לי אנרגיה כבדה בחדר, אני יכולה לשים את זה בתוך צלוחית קטנה, כמו הצלוחיות האלה, שיש לנו לקנות במקסטוק, אני יכולה לשים פה כמה קריסטלים שבא לי שקשורים לנושא שאני מזמנת, ושמה את זה ליד המיטה. אני ישנה איתם במיטה. מצוין. את רוצה יותר מזה? אני מרגישה שאני רוצה קצת יותר חזק. בבוקר כשאני יוצאת מהבית, אני אשים אותם בכיס או בתיק שלי, כדי שיהיו איתי כל היום. אני יותר רוצה עבודה לעשות איתה, מחזיקה כל אחת בין כפות הידיים, מדברת עם הקריסטל, מדברת עם הבורא, להכניס את האנרגיה הזאת לחיים שלי. יש כל מיני דרכים, ואני בטוחה שבאתר של מיכל יש עוד דרכים להתחבר לאנרגיה ולהכניס אותה לחיים שלנו. זה באמת מדהים, כל מי שרוצה ככה המון מידע על קריסטלים הוא מעולה. פנינה, אבל אורנה, הרגשתי אותך, כן. יש אבנים אדומות, למשל, מאוד לא כדאי לשים ליד המיטה, כי הן מעוררות. אוקיי, נכון, נכון. מעולה. אז אבנים אדומות לא לשים ליד המיטה, כי הן מעוררות, אוקיי? נכון. וגם לא לשים למעלה. באזור של החזה, לא לשים שם. אוקיי. לא לשים בגוף שם.
אצלי אלא אם כן רוצים אנרגיה ורוצים להיות ערניים מאוד, אז אצלי הרבה פעמים אדום מתחבר לכעס. אז אני באמת לא עובדת הרבה עם אבנים אדומות, אבל הרובי בהחלט אבן שמתאימה, והיא כן בצבע... היא נהדרת. כן. טוב, אז זה לגבי זוגיות. ריפוי, ואני רוצה להגיד לכם ככה במילה וחצי, למרות שאני שולחת לכם את כל הטקסט מהאתר של בית חב"ד, למה הסגולות האלה קשורות לחודש הזה. מי יודע מה התחיל בחודש שבט שקשור לריפוי? אוקיי, אני מדייקת את השאלה. עבורנו היהודים זה קשור לריפוי. עבור הצד השני זה היה ממש לא ריפוי. הצהרת, המחלה, הריאות, הנקודות. לא. צרעת. מה התחיל בחודש שבט שלנו היהודים היה סוג של ריפוי לקראת גאולה, אבל הצד השני חטף וחטף הרבה במשך מחודש שבט ועד פסח. לא יודעת. אתם בכיוון, המחלות, אבל מה היה לפני יציאת? מה שקשור היה לפני, משה רבנו. ומה הוא עשה משה רבנו? מה? מכות של... יופי, 10 המכות. 10 המכות התחילו בחודש שבט. עבורנו זה היה ריפוי, עבור המצרים זה היה נזיקים, כל מיני נזיקים שהבורא שלח אליהם. ולכן כל שנה מחדש מתעוררת באופן חזק האנרגיה של הריפוי מחודש שבט ועד חודש ניסן, שהוא בכלל סגולות אני חושבת שכמעט לכל דבר אפשרי, אוקיי? אז מי זה? וואי, נבלתי, הבן שלי אמר שהוא יוצא עם חברים, חזר. הכלב פה, אמרתי, מי נכנס הביתה? מי נכנס אלינו והכלב לא קופץ? אני בזום. אז אמרנו, הקטע של הריפוי. ופה מאוד חשוב לדייק. יש קריסטלים שקשורים לריפוי באופן כללי. כל הקריסטלים הירוקים, למשל, אפשר להשתמש בהם בכיף, חוץ ממתי שלבן אדם יש סרטן, והוא עדיין בטיפולים, כי אנחנו לא רוצים צמיחה של התאים הלא בריאים. יש דרך לעשות שילובים של קריסטלים נוספים, אם הבן אדם נמצא בתהליך של כימותרפיה וכולי, אבל זה כל מיני, צריך להכיר את הקריסטלים לעומק ולעשות את הצירופים, אז אני לא ממליצה את זה ככה בקלות, אני אומרת, אם לבן אדם יש בעיה כזאת, יש קריסטלים אחרים שהם לא ירוקים, ואפשר להשתמש בהם בכיף, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלות, שלום, אתה רוצה להגיד שלום? לא. אם אנחנו מסתכלות על קריסטלים כלליים, שאפשר לכל סוג של מחלה, לכל בעיה שיש, יש לנו כמובן את המוכר והידוע מכולם. מה? אם אתה לא אוכל, אז כן. אתה יודע? מה? לא יודעת כמה יש? 6. תודה. קיבלתי פיצה, ארוחת ערב, הנה דיברנו על שפע, אמרתי לכם זה סגולות, והנה הילד הגיע עם פיצה, איזה כיף. לא רק שאני לא צריכה להכין לו ארוחת ערב, הוא גם מכין לי ארוחת ערב. אמתיסט היא אבן קלאסית, הסגולה, השקופה, אני אראה לכם את זאת שיש לי יש כזאת, זה מושבת אמתיסט. אגב, כשאני מדברת על קריסטלים, אני לא מדברת בהכרח על כאלה, זה יכול להיות קריסטלים קטנים, זה לא משנה, הגודל של הקריסטל, אותה אנרגיה בדיוק הבורא מכניס לשני האבנים. אין פה, זה לא שאחד, בגלל שהוא יותר גדול, הבורא מעביר אליו אנרגיה, כמו הדלק, כמו המשודרג, זה אותה אנרגיה של ריפוי נכנסת לכאן, ולאמתיסט הזה. את זה פשוט אני אשים על כל מקום בגוף, את זה אני אשים למישהו שכואב לו הגרון, יהיה לו קצת פחות נעים. אוקיי? אז לא צריך לקנות קריסטלים גדולים. סליחה, המתיס זה לא הסגול הזה? כן, כן. כן, כן. בגלל שזה נמצא על חתיכה, הנה. על חתיכה של אבן, אז הנה. אורנה. כן. תראי אותה, את האמתיסט. את בטח יודעת מאיפה שלך הגיע, זה אנחנו עד היום לא יודעים מאיפה הגיע. אמא שלי מצאה אותה שהם עברו דירה, ועד היום אנחנו לא יודעים מאיפה זה הגיע. הוא בחר בה. כנראה, והיא בחרה לבחור בי. בדיוק. כן. אז אמתיסט הסגולה היא נהדרת לריפוי, היא אבן שגם מכניסה אנרגיה של שלווה, אנרגיה של רוגע, היא באמת אבן ששווה שתהיה לנו תמיד, תמיד, כי היא כל הזמן מהדהדת את האנרגיות האלה.
חוץ מזה יש לנו את הקוורץ, הקריסטל קוורץ. האמתיסט, אורנה, כן, האמתיסט טובה מאוד לכאבי ראש. למלא דברים, באמת. היא ריפוי. כן, לא, אבל למה היא טובה לכאבי ראש? לאיזה צ'קרה היא שייכת? עם השלישית. יפה. ברגע שאני... צ'קרת הכתר. טיפ קטן. צ'קרת הכתר. לא העין השלישית. או העין השלישית. יש כאלה שאומרים זה, יש כאלה שאומרים זה לא משנה, זה עדיין אנרגיות גבוהות יותר. טיפ קטן. אם אתם מרגישות אנרגיות, ואם אתם מן הסתם אתם כן מחוברות בצורה כזאת או אחרת לעולם הרוח, שווה לכם להחזיק במקפיא באופן קבוע, או קוורץ שקוף, קריסטל קוורץ שקוף, או אמתיסט. ברגע שאתם מרגישים כאבי ראש, מיגרנות, לא משנה מה, שמים את זה כאן, או אם מיגרנה אפשר גם על העורף. ברגע שאתם לא מרגישות את הקור, האבן אומרת לכם, אני עשיתי את העבודה שלי, עכשיו מתחיל הריפוי, אוקיי? זה עוזר מאוד, גם אם זה בגלל אנרגיות, גם אם זה מחשבות, גם כל מה שקשור לכאבים כאן, זה עובד נהדר. אין לכם כרגע, כי רק עכשיו הבנתם שצריך, אתם יכולות לקחת קוביית קרח, לשים אותה בתוך בד, כדי שזה לא יהיה יותר מדי מציק, ונגד כיוון השעון לעשות כמו ספירלה על אזור העין השלישית, תוך כדי שאתם מרחיבות את המעגלים, אבל לא להגיע לפן. לא צריך להרוס את הפן, שעשו לכם היום, אוקיי? אפשר לעצור כאן, זה עדיין כבר שייך לצ'קרת הכתר. סליחה, אני רוצה להוסיף בקשר לקוורץ, כן. מה שאמרת על הירוקים, זה יותר נכון על הלבן הזה, על הקוורץ, שאם מישהו חולה סרטן וכאלה, זה ממש לא טוב לא להשתמש בזה, כי זה יותר מעצים את המחלה ואת האור של מה שקורה. ירוק מעצים, מגדיל. גם הלבן קוורץ. הלבן, אני לפי מה... הקוורץ הלבן, כן, במיוחד. אני למד, קודם כל הקוורץ הוא לא לבן, הוא שקוף. את מדברת אולי על סלנייט. לא, אז שקוף, בסדר, אז שקוף. הוא לא מעצים, הוא רק נותן, יש לו תכונות מסוימות, השקוף בעצם הוא כמו... יש לו שבירת אור, נכון? לכל קריסטל, שהוא לא כהה ואטום, יש שבירת אור, חד משמעית. אם את שמה אותו בשמש, אז יש את השבירת אור של הצבעים. גם קריסטל צהוב, אם את תשימי אותו מול הזה, יעשה לך קשת בגוונים מסוימים בצד השני. הקוורץ הוא שקוף, אני לא מתווכחת איתך, זה מה שאת למדת, מה שאני למדתי, זה שהקוורץ שקוף, הוא מתאים לכל, והגעתי לזה דווקא כי כשהייתי באיכילוב, עם אבא שלי כשהוא עבר את כל הטיפולים, הכל היה שם בצבע כסף, במחלקה האונקולוגית, זה לא היה בירוק כמו בשאר המקומות, וכששאלתי שם את הפקידות למה דווקא כסף, לא כמו בכל שאר המקומות, אמרו לי, היה פה מישהו שעשה בכל הבית חולים, פאנג שווי, הוא שינה צבעים בכל הבית חולים, והוא אמר שבמחלקה האונקולוגית להוציא את הירוק, כי יש אנשים שעדיין בטיפול, וזה יכול לגרום לצמיחה של דברים פחות בריאים. אז זה מה שאני יודעת, אני לא מתווכחת, כי אני בטוחה שיש עוד המון דעות לכאן ולכאן, על כל מיני קריסטלים, כן או לא. אני אומרת, יש את האתר של מיכל, היא פי כמה וכמה. בדרך כלל גם באתר של מיכל רואים את זה. גם שם זה כתוב. אין שום בעיה, זה פעם ראשונה שאני שומעת את זה על הקוורץ, כי הקוורץ הוא שקוף. הוא לא לבן. השקוף. בקוורץ יש את כל התכונות של כל הקריסטלים, כי הוא בעצם כמו ג'וקר, שהוא יכול למלא כל תפקיד בגלל שאין לו צבע מסוים, ולכן אין לו ספציפית אנרגיה אחת בלבד, כזאת או אחרת. אוקיי? טוב, בואו נמשיך. כשאני מדברת על ריפוי, אני יכולה לבקש אנרגיה של ריפוי כללית, דרך קריסטלים כלליים, או שאני יכולה לבקש עם האבנים הספציפיים שקשורים למחלה, שאותה אני רוצה לבקש שירפאו עבור אותו הבן אדם או עבורי. אני שולחת לכם רשימה של קריסטלים והשיוכים שלהם מבחינת מחלות. זה מתוך האתר של StoneAge, מי שמכיר את החנות המהממת הזאת ברמת גן, ויש שם ממש את המחלות וסוגים של כאבים או איברים בגוף, ואיזה קריסטלים אפשר לעבוד איתם על הריפוי. אז אם אני רוצה באופן כללי לזמן שכל מי שצריך ריפוי במשפחה שלי, או כל ריפוי שאני צריכה השנה יגיע אליי בקלות, אני יכולה לעשות זימון כללי. אבל אם יש לי מחלה ספציפית, שווה להיכנס לרשימה, לבדוק חוץ מהקריסטל הכללי,
איזה קריסטל ספציפי יכול לחזק עוד יותר אנרגיה של ריפוי בחיים שלי, בעיקר בחודש הזה. אני יכולה להוסיף משהו? כן, זהו, מישהי רוצה להוסיף עוד משהו? כן, אני פועלת לפחות... אני לא רואה מי מדברת, סורי. מה? מי מדברת? לינדה. לינדה, כן, פתאום קפץ לי... סורי. הרבה פעמים גם לפעמים אבן, לאו דווקא אבן שמשויכת לאותו טיפול, היא האבן שאנחנו צריכים. אני למשל כשאני צריכה טיפול במשהו, אני פשוט מבקשת בלב קודם כל שההדרכות או מי שצריך יכוון אותי לאבן שהכי מדויקת עבורי, כי התדר שקיים בתוכי לאו דווקא מתאים לאנשים אחרים, אז אני פשוט נכנסת והאבן שמושכת לי את העין זה האבן שכנראה אני צריכה, כי לפעמים מתחת למחלה יושב איזה שורש שאנחנו לא תמיד, לא נגלה לעין, והאבן הכי מדויקת היא זאת שתעדד לי ואני אמשך אליה. לגמרי, ואני צחקתי לא כי את אומרת משהו מצחיק, אלא כי נזכרתי בסיטואציה שהייתי עם הבת שלי בסטון אייג' ושסיימתי את כל הקניות שהייתי צריכה בשביל הסדנאות, אז הייתי עושה סדנאות מטוטלת בלייב, עמדתי מול הקריסטלים ואמרתי לי, מה את עושה? אמרתי, אני מחכה שקריסטלים ידברו אליי, כי כנראה אני צריכה אותם. אמרה לי, אמא, הקריסטלים לא הפסיקו לדבר איתך שעות, בואי, אנחנו סיימנו את הקניות, כאילו. אז אנשים כמוני עדיף לא לתת לקריסטלים לדבר אליהם, כי באמת, זה כמו חנות ממתקים, ולא תמיד אני יודעת כמה אני עובדת עם הקריסטלים, כן? אבל עדיין כן, אז לגמרי, לגמרי. מה שאני נותנת לכם פה זה רשימות שאם אין לכם ואתם רוצים לקנות, זה מתאים. אבל אם כבר אתם הולכים לחנות, אני אומרת תמיד, פנקו את עצמכם לפחות בקריסטל אחד שדיבר אליכם, אוקיי? כי זה תמיד יהיה הכי מדויק שיש. ולא חייב לדבר אלינו קריסטל ב-300 שקלים. אוקיי? אפשר ללכת שידבר אלינו מהקריסטלים היותר קטנים, אני לא חייבת לקנות את המערות, למרות שזה מהמם, ומי שעובד עם קריסטלים הרבה, אז כן שווה להשקיע אולי ביותר גדולים, אבל בשביל זימונים באמת שעובד גם הקטנים ועובד נהדר. אז יש לנו את האבנטורין, אתם מכירות? הירוקה. אבן מהממת של שלווה, של רוגע, היא גם אבן של שפע, היא אבן שעוזרת גם לקטע של ריפוי של הלב, אז גם לקטע של הזוגיות היא יכולה להתאים, היא באמת אבן נעימה, כל התכשיטים שהיו לי של האבנטורין תמיד הרגישו לי כל כך נעימים וטובים, בניגוד לפעמים לקריסטלים אחרים שהיו מאוד כבדים. אז כמו שאמרנו, אם יש לי משהו כללי, אני יכולה ללכת באמת על דברים שהם כלליים יותר, אבנטורין, אמתיסט, קוורץ וכולי. אם יש משהו ספציפי, שווה לבדוק, אני אשלח לכם את האתר, תיכנסו, תבדקו. אם יש שם כל מיני השגות, באמת שווה לפעול לפי מה שמיכל כתבה שם. נושא של פרנסה. איזה קריסטלים קשורים לשפע? ואני מדברת שפע כלכלי, בואו נהיה ריאליים. סיטרין. סיטרין, מצוין. סיטרין, אגב, משהו מאוד חשוב בתקופה הזאת, סיטרין היא גם אבן שמרימה לנו הגנות כשאנחנו מחוץ לבית. אז אם יש לכם ילד שיצא מהבית או חייל שמשרת מחוץ לבית, תקנו סיטרין, שימו לידכם, תשמרו על הסיטרין, וזה מרים הגנות לאותו בן אדם. סיטרין היא גם אבן של שפע, נהדר. מה עוד חוץ מהסיטרין? איזה עוד אבנים קשורות לשפע כלכלי? אולי גולדסטון? גולדסטון אולי? יש את עין החתול, קריס אברילי, שצריך שפע בשביל לקנות אותה בכלל. אוקיי, עין החתול, אני אגיד לכם את האמת, את עין החתול אני אישית פחות אוהבת, לא כי היא לא עובדת, אלא כי הרכיבו אותה מכמה קריסטלים שהדביקו אותם ביחד. אני אוהבת תמיד את החתיכה אחת מקורית, ואם אני רוצה אני מצרפת לה עוד קריסטלים. אבל אני יודעת שהיא עובדת נהדר גם נגד עין רעה. אנשים אמרו לי שזה עובד להם מעולה, עין החתול, אבל כל הקריסטלים שקשורים לצ'קרת הבסיס בעצם יכולים להיות גם קשורים לשפע כלכלי, כי זה קשור לצרכים ההישרדותיים שלנו, אם זה קשור לדירה, אם זה קשור לפרנסה, אם זה קשור לעבודה, אם זה קשור לתחושת השייכות בחיים, אם זה למשפחה, זוגיות, חברים וכולי. אז טייגראי, אתם מכירות אותה? האבן החומה הזאת שקשורה לצ'קרת הבסיס, הרבה פעמים מופיעה אפילו עם כמו פסים מזהב, שמופיעים בין הגוונים השונים של האבן עצמה. זה נראה ממש יפה. יש אבן נוספת שנקראת פירית, היא ממש מוזהבת, היא נראית כמו גוש של זהב, היא כמובן לא זהב, והיא מגיעה עם אזהרה קטנה. הפירית היא אבן נהדרת למשוך שפע, אבל יש לה תכונה נוספת,
כי היא נקראת זהב של שוטים. היא רק נראית כמו זהב, אבל היא לא באמת גוש זהב. התכונה שלה זה לגלות לנו את הפרצוף האמיתי של אנשים בחיים שלנו. בלי קשר לפרנסה. אז אם אתם עובדות עם פירית, קחו בחשבון שלאט לאט שווה להסתכל ככה לצדדים ולראות את המסכות נופלות מהפרצוף. אבל בטוב, זה לא שעכשיו אתם תחתכו כפות. זה לא שעכשיו אתם תחטפו כפות מכל האנשים בסביבה, אלא בורא לאט לאט יראה לכם את הפרצוף האמיתי של האנשים. אז אורנה? אני עושה השתקה לכולם, ומישהי מדליקה, וכל הזה, לא, זו לא פירית, גל. גל, יש אופציה שאת מתנתקת מאחת משני החיבורים? לא יודעת אם אני מאוד מצטערת, אבל הפרעה זה סיגל, את מחוברת משני מקומות, ובגלל זה יש לנו את האקו, ואז גם כשאת מדברת אני לא שומעת אותך. ואם את שואלת אם זאת האבן הכחולה היא פירית, לא, פירית היא נראית כמו גוש זהב. ואם יש לך שאלה ולא הבנתי אותך, אז תכתבי אותה בצ'אט ואני תכף אתייחס אליה, אוקיי? כי פשוט כשאת מדברת אני שומעת אקו ולא שומעת כלום, חוץ מזה. שאלות לפני שאנחנו ממשיכות? אבן נוספת שעובדת גם על הקטע של השפע, זה הג'ייד הירוקה. אצל הסינים זו סגולה מאוד מאוד חזקה לשפע כלכלי בעיקר. היא גם, כמו שאמרנו, עוזרת ללב, בגלל שהיא קשורה לצבעים של צ'קרת הלב. ואני בטוחה שיש עוד, טופז. אגב, טופז זו אבן שגם מחזקת את הנושא של השפע, אבל גם אנחנו נדבר עליה עוד מעט, שאנחנו נדבר על זה שאנחנו מדברים על זימון של הצלחה לילדים שלנו, אוקיי? לא רק עבור עצמנו, אלא ספציפית עבור ילדים, שזה בעצם הפרי שלנו, פרי הבטן שלנו. שאלות לגבי השפע? אוקיי. כשאנחנו מדברות על לבקש הצלחה לילדים, זה לא ספציפית בתחום מסוים, זה הצלחה, שיהיו להם חיים טובים. אם אתם מסתכלות על פי היהדות, אנחנו רוצים לגדל את הילדים לתורה ומצוות. אבל בואו ניקח את זה טיפה יותר גדול מזה, את הקונספט של הצלחה. כשאני מדברת על אבנים שיכולות לעזור לילדים, זה באמת אבנים שקשורות לצ'קרת הבסיס, הם צריכים יציבות, משהו שמאוד נותן להם תחושה של שייכות, משפחתיות, קרקע יציבה, כי כשאנחנו רוצים לצמוח, אנחנו צריכים קרקע יציבה. מתוך חוסר יציבות, אנחנו לא מצליחים להתפתח בצורה שהיא נטולת דאגות ומדויקת. ולכן אנחנו רוצים לחזק להם את תחושת היציבות בחיים. כל אבן חומה, שחורה, האמת היא שלילדים אולי פחות הייתי עובדת עם שחורה, אבל אם אני מדברת על זה שהילדים שלי כבר גדולים, אני כן יכולה להשתמש. אוניקס, טורמלין, לא משנה מה, זה גם הגנות, גם יציבות, כי כל מה שקשור לאבנים שחורות עד אדומות קשורות לצ'קרת הבסיס, וזה נותן תחושה של יציבות וקרקע יציבה שהילד יכול להתפתח עליה. ונוסף לזה, אחד הדברים שמאוד חשוב לחזק אצל בן אדם כדי שהוא יצליח בחיים, זה מוטיבציה לעשות דברים בחיים שלו. כי אני יכולה לתת לו את כל מה שהוא צריך, ואם אין לו את המוטיבציה לצאת לדרך ולעשות דברים, שום דבר לא יקרה ולא משנה באיזה תחום. אז האבן הכי פשוטה זה הקרניליאן. הכתומה, החצי שקופה, היא קשורה לצ'קרת המין, שמדברת על שמחת חיים ומוטיבציה, ובאמת אנחנו יכולים בקלות לעזור לבן אדם להכניס מוטיבציה לחיים שלו. כשיש לנו בן אדם ששמחת החיים שלו דועכת וחוסר המוטיבציה שלו לעשות דברים קשורים לאובדן או למשהו מאוד מאוד קשה שהוא עבר, שווה להשקיע בקריסטל שהוא קצת יותר עוצמתי מהקרניליאן, וזה טופז. זה קריסטל שמחזק את הנושא של מוטיבציה, את הנושא של שפע, גם כלכלי ולא רק, וגם את היכולות מנהיגות שיש בבן אדם. אוקיי? זה לא אומר שהוא ילך ויהיה עכשיו נשיא המדינה, אבל הוא כן יאמין בעצמו שהוא יכול לעשות דברים, וגם, אני אתן לכם דוגמה, הגרוש שלי עבד תקופה מסוימת עם טופז, שזה גם חלק מהאבנים של המזל שלו, ומהר מאוד הוא הצליח להכניס לעצמו לראש את האמונה שהוא כן ראוי
לנהל צוותים. כי יציעו לו עבודה כמנהל של איזשהו צוות, הוא עובד כמתכנת בבנק הפועלים, והוא לא רוצה, הוא אמר, עזבי, אני לא בנוי להיות מנהל, אפילו לא 2 אנשים, לא משנה שבסופו של דבר הוא לקח אחורה מהתפקיד אחרי 2, כי זה אקסטרה אחריות וכולי, אבל באמת, אחרי שהוא עבד עם הקריסטל, ועבד, זה שם את זה ליד המיטה שלו. יותר מזה הוא לא הסכים לעשות, הוא ממש התחיל לאט לאט, שמעתי לפי הדיבור שלו, שהוא מתחיל לשקול את זה, לא התערבתי, נתתי לקריסטל לעשות את העבודה, ובסופו של דבר הוא קיבל את זה. אחרי תקופה מסוימת שחרר, אבל עדיין זה חיזק אצלו את העובדה שכן, אם אתה בוחר, אתה יכול להנהיג אנשים, אתה לא חייב, כי זו אקסטרה אחריות, אבל זה משהו ששווה לחזק אצל הילדים שלנו, ולא משנה באיזה גיל הם, כדי לחזק את תחושת אני ראוי, ואני יכול, אני מסוגל. אוקיי? זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. ציפי, יש לך משהו להוסיף, להגיד? כן. אבל לא במיוט, אלא להדליק את המיקרופון. עדיין. את עדיין מדברת לעצמך, יקירתי. אוקיי. לטופז, יש צבעים מסוימים שעובדים איתם, אם זה צהוב או כחול? אז שמה שאני קניתי אז לאיציק, זה היה משהו בין צהוב לכתום, משהו כזה, זה היה אובלי כזה, זה היה מעובד מדי לטעמי, כי אני אוהבת את הפחות מעובדים, אבל זה היה כמעט לכיוון הצהוב יותר מאשר כל צבע אחר. לא ידעתי שיש צבעים אחרים חוץ מהצהוב והכתום. אני ראיתי באינטרנט, לכן אני שואלת. לא ידעתי. שוב, הידע שלי בקריסטלים מאוד בסיסי, דברים ספציפיים שאני עובדת איתם, וכל מיני דברים שראיתי במהלך השנים שעבדו, אבל לא ידעתי שיש צבע אחר של טופז. כן, ראיתי את זה עכשיו, אז בגלל זה שאלתי. אוקיי, תודה. אני מאמינה שבהתאם לצבע של הקריסטל, יש לו גם את התכונות שקשורות, אז אם הוא כחול, אז גם קשור... יש להניח. כן, ועוד כל מיני דברים, לגמרי כן. אוקיי, תודה. אפשר לעבוד עם צבעים אם אין קריסטלים בבית, פשוט ללבוש את הצבע. שנייה, חפרנו על הקריסטלים, אני מוסיפה עוד דברים שאפשר. כמובן שאחד הדברים הנוספים שיכול לחזק לנו את האנרגיה זה לעבוד עם נרות בצבע המתאים. אתם מקבלות רשימה של צבעים, ואיזה אנרגיה מביא איתו כל צבע, אבל גם את ההשפעות הפסיכולוגיות שיש לצבע, אוקיי? כי אני אתן לכם דוגמה, למשל מישהו שעובד על אהבה עצמית, אבל קשה לו עם זה, אם אני אסגיל לו, תשים נר בצבע ורוד, יכול להיות שזה יהיה לו עוד יותר קשה. כי גם ככה קשה לו עם אהבה עצמית, אז אני דוחפת לו גם את הוורוד וגם קריסטלים וגם צירופי אותיות, ולא רוצה, עזבי. אז לפעמים שווה לבדוק אם הבן אדם באמת רוצה לעבוד עם צבע מיוחד, אם לא, אפשר עם לבן, זה מחליף באמת כל צבע אפשרי, זה אחד הצבעים של המלאכים, את כל הניקויים של כל הצ'קרות, אני עושה את הכל בצבע לבן, ואפשר להכין נרות לבד, אנחנו לא חייבים כרגע לקנות חבילות של נרות בכל הצבעים. אתם יודעות איך עושים נרות קטנים בצבע שרוצים? דקה וחצי אני אסביר לכם, כי אם אתם רוצות נר אחד בצבע מסוים, אתם לא צריכות כרגע ללכת ולקנות חבילה שלמה של נרות. אחד הדברים הכי פשוטים זה לעשות נרות כאלה. אני לוקחת את הנר כמו שהוא, הקטנצ'יק, ששבת בהתאם לגודל של הנר שאני רוצה, אני יכולה לבחור את הנרות היותר גדולים, יותר זמן. אני מוציאה אותו מתוך המעמד, ואני משחררת לו את החלק הזה עם הפתיל. אוקיי? את שני אלה אני שמה בצד. אני לוקחת את זה. זה לכמות של נר אחד, אני יכולה כמובן כמה נרות שאני רוצה באותה נגלה, וממיסה את זה על אש. ממש לקחת סיר קטן, אני משתמשת בפינג'אן קטן, אני ממיסה את הנר, ולתוכו אני ממיסה חתיכה קטנה של צבע פסטל או צבע פנדה בגוון שאני רוצה. חתיכה ממש קטנה, משהו כמו סנטימטר. לשים לב בבקשה שכתוב על החבילה של הצבעי ילדים שזה לא רעיל. אנחנו לא רוצים שכשזה נמס זה ישחרר עדים רעילים, והנר שלכם נצבע בשנייה.
השעווה מתמוססת, הפנדה או הצבעי פסטל מתמוססים, מתערבבים עם הנר. קחו בחשבון שהנר לבן, אז קצת יותר צבע, כדי שלא יצא לכם ורוד במקום אדום, אבל ככה אתם בקלות עושות לעצמכם נר חצי שעה, כולל ייבוש, יש לכם נר בצבע שאתם רוצות. אפשר אולי להשתמש בצבעי מאכל או בתבלינים כמו אני יכולה להגיד לך שניסיתי עם תבלינים, אבל כשזה התייבש זה כאילו קיבל גוונים מסוימים במקומות מסוימים, וצבעי אקריל ממש כל הצבע ירד למטה עד התחתית. אז הכי טוב זה עם זה, אבל באמת יש היום צבעים אורגניים לילדים גם, הכל נקי, הכל אין בעיה עם זה, ובתוך חצי שעה יש לכם נר בכל צבע שאתם רוצות. האמת שהיום גם מוכרים אותם בכל הצבעים כמעט. נכון, אבל עכשיו אם אני רוצה כרגע לעשות זימון של שפע ואין לי חבילה, אז אני לוקחת, עושה, תוך חצי שעה יש לי, וזהו. לגמרי, רעיון מצוין. רעיון מעולה, תודה. בכיף. מה עוד אני יכולה להוסיף? אני יכולה להוסיף צירופי אותיות קבליים. יש לנו צירופי אותיות לכל דבר שאנחנו רוצות לזמן. אני שולחת לכם ביחד עם ההקלטה הזאת את הרשימה של כל צירופי אותיות הקבליים, כדי שתחליטו מה מתאים לכם לסיטואציה. כי יכול להיות שאני רוצה לזמן פרנסה, אבל זה לא שיש לי חסימות מטורפות, אני רוצה פשוט להגדיל קצת. אז אני לא צריכה עכשיו לבקש מהבורא לפתוח לי חסימות, לשחרר פחדים, לא. אז מספיק למשל סמך א' למד. אחלה צירוף אותיות, לשפע גם כלכלי, גם בעוד כל מיני נושאים. אבל אם למשל, אני כרגע רוצה לפתוח עסק חדש, וזה סוג הפרנסה שאני רוצה לזמן, אבל נפגעתי מהעסק הקודם שהיה לי ביחד עם חברה, אני אוסיף צירוף אותיות שמדבר על סליחה ועל שחרור העבר, כדי שהוא לא ילווה אותי בעסק החדש שלי. זאת אומרת שיש לכם 72 אנרגיות שונות שאתם יכולות להכניס לזימון שלכם. ומה זה אומר להכניס לזימון? להדליק נר ולהגיד לבורא את האנרגיה של סמך א' למד להכניס לחיים שלי. להכניס את הזימון, את האנרגיה של צירוף אותיות מ' ה' ש' שמדבר על ריפוי מסוג מסוים. ושווה לקרוא את כל 72 הצירופים, יש לכם 2 שורות על כל צירוף, כי לטיהורים יש כמה צירופים שונים, לריפוי יש כמה צירופים שונים, כי יש סוגים שונים של ריפוי, אם הוא פיזי, אם הוא רגשי. מ' ה' ש' מדבר על ריפוי למחלות פסיכיאטריות, ממש ברמה הזאת. אז שווה לעשות איזה ויש על כל צירופי האותיות, וכל מה שצריך זה לבקש מהבורא להכניס את האנרגיות לחיים שלנו. במסמך שאני שולחת לכם, שכתבה אורנה בן שושן, שמלמדת את הנושא של צירופי אותיות כבר 40 שנה בערך, יש לכם שם גם כמה דרכים יותר חזקות להתחבר לאותיות, מי שרוצה, דמיון מודרך, הטמעה וכל מיני דברים, אבל מי שמרגישה שזה מספיק לה ככה ופייר, אני מדליקה נר ומבקשת מהבורא את האנרגיה, אני מרגישה שזה מספיק לי, אבל יש לכם שם במסמך הזה גם דרכים קצת יותר עמוקות, אפשר חופשי לעשות את זה גם. האם לדעתכן יש הגבלה על מספר האנרגיות שאנחנו יכולות להוסיף לזימון? זאת אומרת, בואי נגיד הוספתי 10 צירופים, זהו, זה מספיק, זה יותר מדי, מה דעתכם? אני לא חושבת שכדאי שכל פעם... שכל פעם מה? אחד ונפרד, זאת אומרת כל פעם על משהו אחד, כדי שלא יהיה יותר מדי דברים בבת אחת. אני יכולה להוסיף כמה שאני רוצה. אני יכולה להוסיף כמה שאני רוצה. אני יכולה להוסיף כמה שאני רוצה. זאת לא השאלה בעצם. השאלה היא... זאת השאלה, לא? אוקיי. למה לא? שאלתי האם יש הגבלה לכמה צירופי אותיות, זה בדיוק השאלה. אם ענתה על משהו אחר, על האם נכון להוסיף את כולם ביחד. אני יכולה להוסיף כמה שאני רוצה. האם נכון להוסיף את כולם ביחד? אלא אם כן יש לי משהו סופר סופר חשוב שאני רוצה להתמקד בו קודם כל, את יכולה להוסיף את כולם ביחד. הבורא בקצב הנכון יעשה את השינויים שצריך ויכניס את האנרגיה. אבל לגמרי אני יכולה לשבת לפני כן לעשות לי את כל הרשימה, ואני אומרת לבורא, אני מבקשת להכניס את כל האנרגיות האלה בדרך המיטיבה ביותר עבורי. בזמן המדויק, בדרך המדויקת וכולי. אז זה לגמרי נכון, אני יכולה להכניס כמה שאני רוצה,
אבל אם יש לי משהו ספציפי שאני רוצה לעבוד עליו יותר, זיהיתי איזשהו קושי שאני צריכה יותר להתמקד בו, אז אולי אני אכניס את כולם ביחד, אבל אחר כך ימשיך לעבוד עם הצירוף הזה קצת יותר, כדי לעבוד עם האנרגיה שלו יותר משל אחרים, אוקיי? זה ברור, הקטע הזה? לגמרי. שאלות לפני שאנחנו ממשיכות? יש לי זין בית בשמות, ומשום מה אני זוכרת שהיא כל פעם היא אמרה לעבוד על צירוף אחד. יכול להיות שבגלל שיש פה שיעור מסוים שאנחנו מתמודדים איתו לגבי אותו. עובדות צירוף בשביל לשחרר משהו, אם למשל כרגע אני רוצה לעבוד על הנושא של סליחה מול מישהו, אוקיי? אז כן, אז כמובן שאני אעבוד עם הצירוף אותיות הזה כדי לעבור את התהליך מולו, זה משהו אחד. אבל כשאני רוצה לזמן ואני רוצה לחזק את האנרגיות, אני יכולה לחזק את כולם בבת אחת בחיים שלי. זה לא אומר שאם אני אצטרך לעבוד על נושא של סליחה כדי לסלוח לשותפה הקודמת שלי, אני לא אצטרך לעבוד יותר עם צירוף כזה או אחר. פה זה כדי לחזק את הדומה מושך דומה. האנרגיות האלה בחיים שלי, אז אני רוצה שהנושא של פרנסה ייכנס יותר חזק פנימה, אוקיי? אבל כשאני מסתכלת על זה כשיעור נשמתי, או תהליך שאני פותחת מול צירוף אותיות מסוים, תמיד שווה קודם להתחיל, ואז רק אחר כך להתחיל אחד חדש, כי גם קשה לנו לעקוב אחרי הרבה שינויים בבת אחת. חד משמעית. אז זה אמרתי, אם יש משהו משמעותי, כן מתמקדים בצירוף ספציפי, אבל אני יכולה לבקש שכולם יהיו חלק בחיים שלי, ולעבוד על כל דבר בנפרד, אם זה מה שמרגיש לי, כי זה גדול יותר מדברים אחרים. שאלות? לגמרי. אז אמרנו, אני יכולה לחזק את האנרגיה בנרות, אני יכולה בעין בית השמות, האם אני חייבת כל יום להדליק נרות, להדליק כל יום לעשות את הצירופי אותיות? לא. לא, פעם בשבוע כנראה. אני יכולה גם רק פעם אחת. אני יכולה גם לסמוך על הבורא, שהוא הקשיב לי בפעם הזאת שדיברתי וביקשתי. אני חייבת כל פעם מחדש. ובואו אני אתן לכם צירוף אותיות, ששווה לכם להתחיל איתו את התהליך, ולא משנה איזה תחום אתם רוצות לזמן, וזה ל"ו, זה צירוף אותיות מספר 19, כי הוא מדבר על פתיחת שערי שמיים לתפילות שלנו, ומהווה מעין בוסט של אנרגיה להתחלה של תהליך חדש. אז זה אני תמיד מציעה בכל מקרה, אם אני הולכת לזמן משהו, קודם כל, מכינת השטח על ידי זה פתחו שערי שמיים לבקשה שלי, ואז את כל שאר האנרגיות שבא לכם. מה הצירוף? למד א'? למד ו' לא, ו'. איך? למד ו', זה צירוף אותיות מספר 19, תקבלי את הרשימה של כל הצירופים, הבנתי. ותראי שם את האנרגיה שלו, אוקיי? שאלות? אוקיי. הנרות, הקריסטלים, הכל אני יכולה לעשות פעם אחת ולהאמין שהבורא הקשיב לי. מרגיש לי משום מה שבא לי עוד פעם לעשות, תעשו, הכל בסדר. זה לא מה שיחסום את הזימון שלכם, אבל זה כן אמור לתת לכם איזושהי אינדיקציה, איזה אור קטן אדום מהבהב של לעבוד על חיזוק האמונה, בזה שדברים באמת מגיעים אלינו כשאנחנו מבקשים. כי ברגע שאני עושה תהליך שהוא ארוך, הרבה פעמים האמונה שלי ככה קצת, אוקיי, אני עוד לא רואה שינוי, ואני עוד לא רואה שינוי, ועוד לא רואה שינוי, אז... טוב, תקשיבי, סימה, זה היה מלחיץ הרגע, את צריכה לראות את זה בהקלטה. כאילו לא ראו אותה, מישהי ראתה את זה, ופתאום הדמות שלה בכהה התחילה להתקדם לכיוון המסך. אוקיי, זה היה מלחיץ לשנייה. וזה היה מלחיץ לשנייה כי אני מרגישה נשמות פה בבית בזמן האחרון, ובגלל זה אני בכזה קצת on the edge. אז אנחנו יכולים לעשות את זה פעם אחת, אם אנחנו מרגישים צורך לעשות את זה יותר מפעם אחת, לעבוד על חיזוק האמונה, שמספיק פעם אחת לבקש מהבורא, והוא מקשיב לנו. שוב, זה לא מה שיחסום את הזימון, אבל זה רמז מהבורא, תעבדו על חיזוק האמונה שאני מקשיב לכם תמיד. שאלות, לפני שאנחנו עוברות לשמנים מטריים. כן, נורא. דיברת מקודם על תיאור עם נרות במקום עופרת. אני לא יודעת לעשות את זה, אז
זה כאילו זה יהיה כתוב, או שזה צריך שיעור מיוחד לזה? נרות זה סדנה בפני עצמה, זה משהו סדנה בפני, אוקיי, בסדר, 100%. אבל יש כל מיני סוגים של ניקויים, תראי, אני תמיד אומרת לאנשים, ללמוד את הניקוי בנרות, זה ללמוד מתי כן עושים, מתי לא עושים, למי עושים, למי לא עושים, מתי זה יעבוד, מתי לא. את יכולה, וכמובן לדעת איזה מסרים להעביר לבן אדם, שיבין מה ניקו ממנו. אבל אחד הדברים שאני אומרת בתחילת כל סדנה של ניקוי בנרות, שאת כל זה אפשר לעשות עם יד על הלב. לבקש מהבורא להעביר אותי ניקוי. רק אני לא רואה את מה שקורה, אז הרבה פעמים אנשים אומרים, עבר, לא עבר, כן ניקו, לא ניקו, לא יודע. אז מכיוון שאנחנו מאוד ויזואליים, לקרוא את הנר, זה נותן לי כבר מסרים. אבל את יכולה פשוט להדליק נר ולבקש מהבורא לנקות ממך כל דבר שאת מזהה שצריך לנקות לפני הזימון, לגמרי. אז זה יעבוד אותו דבר, רק אולי יהיו פחות מסרים שתוכלי לקרוא, זה הכל. אני זוכרת שעשיתי דרכך כמה פעמים ניקויים, אורנה, את זוכרת? כן, נכון. וזה עבד כל כך יפה, ראיתי ממש ניסים ונפלאות. תודה על הזכות להיות השליחה שדרכה הבורא מעביר לך את ה... מהממת שאת מקסימה. חד משמעית. לגמרי. טוב, בואו נחזור שנייה, דיברנו על זה שמדשנים את הקרקע, אחד הדברים שאני הכי אוהבת, ופה אנחנו לא יכולות להתפזר יותר מדי, שמן ששווה לנו, שיהיה לנו בבית, שמן אתרי, 2 שמנים שיכולים להתאים לכל דבר, זה מור ולבונה. מור ולבנה. כן, מור ולבונה מתאים להכל, אם זה דברים אנרגטיים קשים שצריך לטהר, אם זה זימונים של דברים, הם באמת מקיפים את כל הנושאים שיש, ויש היום לקנות את זה יחסית בזול, לא כמו פעם שזה היה עולה 100 שקל כל בקבוק. מלא. אז יש היום בכל מיני חנויות שפתחו של קריסטלים ותכשיטים, חנויות של הודו ודברים מהמזרח. השאלה אם האיכות שלהם טובה. האנרגיה זה מה שמשנה, זה לא תרופה שאת לוקחת לגוף. אוקיי. מספיק שיש בזה קצת מהאנרגיה של הצמח, זה מספיק טוב. אוקיי. חד משמעית, בגלל זה אני אומרת לאנשים, זה לא בהכרח חייב להיות ב-200 שקל, שהכל שם 100% מור ולבונה טבעי. הרי זה לא הצמח שעושה את הדבר הזה, זה האנרגיה שהבורא נתן לו. איך מתארים עם השמנים? או שבזמן שאני מדליקה את הנר כדי לעשות את הזימון, אני שמה כמה טיפות על הנר, או אני יכולה לשים לעצמי כאן, באזור הזה של המפרקים וכאן, כי זה מגביר את האנרגיה, זה מוציא חום, האזורים האלה מוציא חום, ומגבירים את האנרגיה של השמן עצמו, או מאוד פשוט במבער שמנים, שאת שמה בבית, 2-3 טיפות, בזמן שאת עושה את הזימון, או אם בא לך לאורך כל החודש, מה שבא לך, כי זה עושה אחלה ריח בבית, אפשר גם. אגב, מי שאין לה מור או לבונה ולא חושבת שהיא רוצה לקנות או מתכוונת לקנות לפני ט"ו בשבט, לבנדר יש בו כמעט את כל התכונות שיש במור ולבונה, אז אפשר גם בשמן לבנדר ולהשתמש, בשמן רוזמרין גם. איזה עוד שמנים יכולים להתאים? אקליפטוס מתאים לריפוי. עץ התה. עץ התה. בקיצור, יש הרבה, מי שלא יודעת, פשוט להיכנס לגוגל, אם אתם רוצות לראות איזה מכל השמנים שיש לכם אולי בבית יכול להתאים, כותבים בגוגל תכונות של שמן עץ התה, ואתם תמצאו שם אתרים בעברית שמדברים גם על דברים אנרגטיים, גם על דברים פיזיים, רפואיים וכולי. כל כך הרבה מידע היום ברשת, תודה לאל. רק באמת לבחור אתר שהוא אמין. אם הייתי בודקת תכונות של שמנים, הייתי הולכת לאיזה בית טבע רציני, ולא סתם מישהו שהחליט שזה התכונות של השמן שהוא מכין אצלו בבית ומוכר, אוקיי? נכון. זה כן שווה לוודא שזה איזשהו בית טבע, או מישהו שיש לו איזשהו ידע. אמת. שאלות, לפני שאנחנו ממשיכות. כשאנחנו מתחילות את התהליך, כמובן אנחנו מכינות את השטח, מדשנות את האדמה, שמנים, קריסטלים, תפילות, ברכות. יש המון, אם אני רוצה להוסיף תפילות, אני כותבת באינטרנט תפילות לפרנסה, תפילות לזיווג, תפילות לשפע. הכל יש לנו שם, מלא אתרים, מלא פרקי תהילים ומלא תפילות שרבנים גדולים וחכמים מאיתנו ישבו וכתבו ונסחו, אפשר גם אותם להוסיף כמובן כדי לחזק את האנרגיה. אבל אחרי שאנחנו עושים את הכל, וכבר אוספים את הזימון עצמו, יש עוד דברים שגם אם הייתי שותלת כרגע עץ, והוא כבר התחיל קצת לצמוח,
יש דברים שאני צריכה לעשות כדי לדאוג שההמשך של הצמיחה תהיה נכונה. ופה אנחנו מדברות למשל על כמו לחסות שורשים. אתם מכירות את זה שכשאנחנו משרישות צמח בחוץ, במים, אנחנו צריכות להעביר אותו לאדמה, אנחנו צריכות לוודא שהשורשים שלו יהיו בפנים. למה צריך לוודא שהשורשים יהיו בפנים? מבחינת הצמח. מי יודעת להגיד לי? יציבות. כן. על מנת שהוא יקבל את המזון שלו. קודם כל, שיהיה לו יותר קל לספוג את כל מה שהוא רוצה. להיקלט. בדיוק, ולהתחיל להיקלט, לגדול ולצמוח. צמיחה נכונה. כשיהיה צמיחה נכונה, כי אחד הדברים שכשהשורשים נמצאים בחוץ, יש השפעה חיצונית על השורשים שהם הרבה יותר עדינים בשלב הזה כשהם לא בתוך האדמה. אם למשל כרגע יורד הרבה גשם, כשהאדמה סופגת חלק מהגשם והשורשים סופגים רק את מה שהם רוצים, זה משהו אחד, אבל אם כל הצמח והשורשים שלו והכל מוצף, אז הצמח יכול להגיע לריקבון מסוים. אותו דבר אצלנו. ככל שהשורשים שלנו, תחושת היציבות שלנו, תמשיך להיות חזקה, נמשיך להיות מקורקעות, להרגיש שאנחנו יציבות ודואגות שהצמיחה שלנו תהיה נכונה, באמת הזימון שלנו ימשיך להדהד ולעבוד עד שנחווה את הדבר שבאמת ביקשנו מהבורא. דבר נוסף ומאוד חשוב שאנחנו צריכים לעשות בעץ או בצמח, האם יש תחזוקה שוטפת חוץ מההשקיה שלו? מה עוד אנחנו צריכות לשים לב בצמח וגם אצלנו? זה מאוד חשוב. לפעמים דישון נכון. דישון זה מה שאמרנו, העין בית שמות, הצבעים, הקריסטלים. אבל מה כבר יצא? אולי שאין עליו מזיקים, ששום... דבר נוסף שאני... אור. אור, מצוין. מה עוד, ציפי? מה רצית להגיד? לדאוג לנקות את העלים. מצוין. כשאני רואה שהצמח שלי מתחיל להרכיב, למשל ענף מסוים שלו או שני עלים, מה זה אומר מבחינה פיזית? שהצמח שואב מים מיותרים לעלה, שבמילא לא הולך לצאת ממנו שום דבר כי הוא נרכב. אז זה הרגע לחתוך את העלה, כדי לא לבזבז את האנרגיה של הצמח על משהו שלא הולך להוציא פירות או צמח באיזושהי צורה. אותו דבר אצלנו. אם אנחנו רואות שמשהו לא נכון לנו, לא לשחרר. שמתם לב שיש איזשהו קושי מסוים שקשור לזוגיות, לא להשאיר את עצמכם תקועות במקום הזה. משהו עושה לכם לא טוב, לשחרר. בן אדם מסוים עושה לכם לא טוב, וקשור לתחום שאותו ביקשתם, לשחרר אותו. אם זה בן אדם, אם אנחנו עובדות כרגע על הנושא של זוגיות, ויש חברה, שהיא נשמה טובה, וכל הזמן אומרת, לא, אני מרגישה שאת עדיין לא מוכנה לזה. את יודעת, אולי אם תעבדי יותר על איך את נראית, יעבוד לך יותר טוב. את כל הנשמות הטובות האלה, בבקשה תשחררו מהזימונים שלכם, אוקיי? אז לפעמים אנחנו שמים לזה לב רק אחרי שכבר עשינו את הזימון, ופתאום כל האנשים מתחילים להתערב לנו בכל מיני דברים שקשורים לזימון, אז זה אינדיקציה מהבורא, את אלה תנטרלו. אני לא צריכה להעיף אותם מהחיים שלי, אבל ככה, כשהם מדברים עליי, לא מקשיבה לעצות הפחות טובות שלהם ולדברים שמקטינים אותי. אז בדיוק כמו שלצמח, אני יעקור את הדברים, יוריד את הדברים שכבר לא מובילים לשום מקום, ולא יכולים להתפתח לשום דבר טוב, אותו דבר גם בחיים שלנו, ולא משנה איזה תחום אני מזמנת שיתפתח לטובה בחיים שלי. לגמרי. פשוט לזהות ולשחרר. שאלות לפני שאתם שואלות, אם יש לכם דברים נוספים. אוקיי. יש לכם שאלות לגבי כל מה שאמרנו עד עכשיו, משהו שלא דיברתי עליו ואתם רוצות לשאול עליו שקשור לזימון? לא לזימון, העלית שם על אבן ג'ייד לבנה? יש ג'ייד לבנה גם מסתבר. חבר חזר מסין לפני 2 והביא לי ג'ייד ירוקה וג'ייד לבנה. וכששאלתי אותו מה ההבדל, הוא אמר לי, מה שאני יודע זה שהירוקה מתאימה לריפוי וגם ללב וגם לשפע, הלבן מתאים כמעט להכל, אבל מתאים גם לחיבור לתקשור, לאנרגיות עליונות. את יודעת, כמו הסלנייט, שהיא מחברת אותנו לאנרגיות עליונות ומסרים וכולי, אז הוא אמר לי, ככה זה בסין. אני לא חקרתי את זה מאז, אני לא ממש משתמשת בהם, הן תלויות לי כאן בחדר.
כמזכרת מהטיול שלו מסין שהוא הביא לי, אבל שווה לבדוק. באתר של מיכל אגב, יש לכם בעברית את כל המידע על הקריסטלים שדיברנו עליהם היום. אם יש לבן, אז מה התכונות שלו, ואם יש ירוק, אז... נכון, אני נכנסת לשם הרבה. וכל קריסטל שאתם תראו, כתוב גם למה הוא מתאים מבחינה אנרגטית, וגם מבחינה רפואית, למה הוא יכול לעזור לנו. בכל קריסטל בנפרד יש גם תמונות מהממות, כדי שתראו איך הם נראים השונים. בקיצור, אתר מרתק. לפעמים שאני לא נרדמת בלילה, אני פשוט נכנסת וחופרת על כל מיני דברים שהיא מעלה שם הידע לגביהם. יש לי שאלה. כן. בקשר לשמנים האתריים. זזה לי כל רגע, כן. אני לא עשיתי כלום, אני במקום. אז כנראה שאת צריכה לתפוס. כנראה. בקשר לשמנים האתריים והטיהור. אם אני רוצה לתאר צ'קרה מסוימת, למשל על צ'קרת העין השלישית, אני יכולה למרוח נגיד לבונה על העין השלישית, כאילו נקודה קטנה ולשים, או שזה יכול להיות לא טוב לנו? לא כל שמן אתרי מותר לשים ישירות על הגוף. ולכן אני כדיפולט, מכיוון שאני קצת רגישה למלא דברים, פתאום באמצע החיים, אני תמיד ממליצה לקחת טיפה אחת קטנה של שמן מוליך. זה יכול להיות שמן שקדים, שמן אגוזים, שמן זית. קוקוס. אוקיי? שמן קוקוס, זה שמנים שבאמת נדיר שאנשים רגישים אליהם, ואני שמה טיפה אחת על המקום שבו אני רוצה למרוח את הלבונה, לבנדר, או כל שמן אחר, ואז אין בעיה. זה נקרא שמן מוליך, והם שמנים מאוד ניטרליים ככה, גם אין להם ריח בדרך כלל לשמנים האלה, חוץ מהקוקוס כמובן. יש ריח טוב. כן, תראי, אם את רוצה לשים ישירות על האור, את תמיד יכולה לבדוק כאן, בואי נגיד על שורש כף היד, ופחות כאן באמצע המצח, שאחר כך יהיה לך פה איזה... יש לי תלמידה שעשתה את זה, את הטעות הזאת, והעין השלישית היא פה, פה ופה. זאת אומרת, היא לא רק פה באמצע, היא כל האזור הזה, והיא נכון. פה 3 נקודות, ופשוט שבועיים היא הייתה עם... כאילו מישהו זרק לה 3 חיצים של קליעה למטרה על המצח. ממש ככה זה היה נראה. אז תמיד שווה לי קודם כל לבדוק את השמן שאנחנו לא רגישים אליו, ואז אפשר. בכיף. אז יש לי שאלה, לא עדיף אז כבר מראש לשים את השמן, אני שמה שמן מראש, שמה שמן לא, מוליך. לשים את השמנים האתריים ישר בתוך שמן שקדים או בשמן זית? לא. אנחנו לא רוצות שהאנרגיה של זה תתערבב, המוליך אמור להיות מוליך. לא מעבר לזה, ועליו תשימי את השמן שאת רוצה, אוקיי? טיפה של השמן שרוצים. כן, את השמן, כי זה גם ישנה את הריח. ברגע שאת שמה את השמן עליו, זה כבר משהו אחר. גם אם תשימי במבער שמנים, ותשימי יותר משמן אחד, לפעמים הריח לא תמיד נעים ביחד. מאוד חזק. כן, תמיד בעדינות, גם על הנר. אם אני שמה לא לשים 7 טיפות, אלא לשים 3, אם אני רוצה, אין לי מספיק ריח טוב, להוסיף עוד. היו לי מלא פעמים, בהתחלה שהייתי עושה עיסויים אנרגטיים לאנשים, היו באים אליי, הייתי שמה קצת יותר מדי, ואנשים היו מתביישים להגיד לי שזה יותר מדי. אז עכשיו תמיד כשאני שמה שמן על נר, אני שמה 2-3 טיפות, אם אני מרגישה שחסר ריח, אפשר להוסיף עוד אחד והכל בסדר. שאלות. אף אחד לא שואלת איפה הזימון שצריך לעשות בט"ו בשבט, איך עושים את הזימון עצמו. לא? רגע, ומה, עד עכשיו לא דיברת על הזימון? לא. דיברנו על ההכנה לזימון שלנו. אנחנו מכינות את האדמה, אני מחכה, שתגידי. אבל ברגע שאת עושה את ההכנה, זה מובן שהשלב הבא זה כבר הזימון, לא? לא, למה? אני רוצה לדבר לבורא מאוד ברור. אין בשלב הבא, אין מובן. אני רוצה להצהיר על כוונות. מה אני רוצה? למה? למה הכנתי את השטח? אני רוצה ספציפית לבקש מהבורא איזה סגולה אני רוצה שהוא יכניס. ואני יכולה לעשות כמובן באותו יום את כל הסגולות שאני רוצה. אין עם זה שום בעיה. הזימון שאני הולכת לעשות בט"ו בשבט, אני הולכת להדליק נר אחד בבוקר, הנרות הקצת יותר גדולים שיש ברמי לוי, לא ברמי לוי, באושר עד, הם מחזיקים 8 שעות, זה הנרות האלה שמגיעים עם המתכת מסביב, אבל הם מחזיקים 8 שעות. ואני הולכת לבקש מהבורא לפתוח שערי שמיים לתפילות שלי, באותו יום, בט"ו בשבט. מאותו רגע, כל מה שנבקש באותו יום, אנחנו כבר יודעים שעולה למעלה בצורה יותר טובה, יותר נקייה,
ואני מדמיינת את הצירוף אותיות ל"ו מול העיניים שלי, לחזק את פתיחת שערי שמיים. אפשר גם בלי הצירוף אותיות, הכל טוב. ברגע שאני מדליקה נר, אני בעצם פותחת שער אנרגטי, שמעלה את התפילות שלי בכל מקרה יותר מהר. מאיזה סוג של זימון הייתי מתחילה? באמת לא משנה. זה יכול להיות זוגיות, זה יכול להיות הצלחה עבור הילדים, זה יכול להיות פרנסה, זה יכול להיות ריפוי. אני אישית הייתי מתחילה ממשהו שלא קשור דווקא ספציפית רק אליי, אוקיי? לא הייתי מתחילה מזוגיות, הייתי מתחילה מריפוי ומבקשת גם עבור כולם, עבור כלל עם ישראל וכולי. פרנסה הייתי מבקשת גם עבור כלל עם ישראל. אז כל זימון שאתם יכולות לפתוח אותו ולבקש עבור כולם, בוא נגיד שזוגיות לא הייתי מבקשת עבור כולם, כי אני לא בטוחה שכולם רוצים זוגיות, אוקיי? יש כאלה שאומרים תודה לאל, שנים זה סיימתי, זהו. אבל פרנסה ובריאות זה באמת משהו שכולנו צריכים, לגמרי. או אחרת, אז הייתי מתחילה עם פרנסה או ריפוי, אוקיי? ואז, לפי הסדר שבא לי, אני יכולה כמובן להמשיך עם השאר. טוב, המשקפיים שלי לא בא להם לתקן את עצמם, אז ואז אני יכולה להמשיך עם שאר הנושאים לפי מה שמרגיש לי מדויק ונכון. כשאני סיימתי להדליק את הנר, אני יכולה או לדבר לבורא מהלב, באמת, לא צריך להתאמץ יותר מדי. אני יכולה גם לכתוב מראש את הזימון שאני רוצה, לפי מה שאני רוצה לבקש מהבורא. אני אוהבת ברוב המקרים לבקש באופן כללי. מה זה אומר באופן כללי? שאם אני מבקשת על הפרנסה, אז אני אבקש את עזרת הבורא להגביר את הסגולה של הפרנסה בחיים שלי, ושהדבר יקרה בשמחה, בבריאות ובאהבה. ושכל מה שמפריע לזה, שיתנקה באור הבורא. ואז אני אומרת תודה, ואמן. אם אני צריכה עכשיו ספציפית, כי אני פותחת עסק, אז כן, אני מבקשת את עזרת הבורא בהצלחת העסק החדש, שהוא יהיה תרומה עבור כולם ויהיה תרומה עבורי. אפשר להוסיף מהלב כל מה שרוצים. כל ברכה. בדיוק, כל דבר טוב שאנחנו רוצות לבקש, כל תפילה. גם אם אתם תחפרו לבורא במשך שעה על הנושא של פרנסה, או על לא משנה על מה, הוא בהקשבה, הכל בסדר. אז לא להילחץ מזה שהתחלתם לזמן ונתקעתם באמצע והמילים נתקעות לכם. ברגע שאני רואה שהמילים שלי נתקעות לי, אני אומרת לבורא, אנחנו עושים ריסטארט, אוקיי? מחדש. אני מבקשת את עזרת הבורא, אבל כשנתקעות לי המילים, אני תמיד חושבת על למה זה נתקע לי. האם זה נתקע לי כי אני בלחץ שלא כתבתי את הזימון, או האם זה נתקע לי כי יש משהו שחוסם אותי מלקבל את האנרגיה הזאת שלי. אוקיי? אז באמת תהיו גמישות. יחד עם החוברת, אתם תקבלו זימון על פרנסה. בסיסי, אוקיי? אם תרצו להרחיב אותו, זה שלכם. זימון על הנושא של פרנסה, זימון על הנושא של זוגיות, זימון על הנושא של הצלחה לילדים. למה אנחנו מבקשים הצלחה לילדים? כי כמו שאנחנו מברכים על פירות האילן בט"ו בשבט, הילדים הם הפרי שלנו, ולכן אנחנו יכולות לבקש עבורם שפע וכולי בט"ו בשבט. בעצם כל מה שהם צריכים בשביל להיות במקום של הצלחה וטוב. אז יהיה לכם גם את הנושאים שהם סגולות, את כל הכישורים מהאתר של בית חב"ד, ובנוסף לזה יהיה לכם זימון קצר, בסיסי, על כל אחד מהתחומים. מי שרוצה להרחיב ורוצה לפני ט"ו בשבט שאני אעבור על הזימון שלה, לא דקה לפני ט"ו בשבט, אוקיי? אוקיי. לפני כן, כדי שלא יהיה כזה צוואר בקבוק ובסוף אני לא אספיק ופספסנו את התאריך כי הוא מאוד חשוב. זה לא שאי אפשר לבקש גם יום-יומיים אחרי, אבל בכל זאת שערי שמיים עם אנרגיה מאוד ספציפית של הסגולות האלה של החודש הזה, אז בואו ננצל אותם, זה גם ירח מלא, אז זה מתאים גם לזה. בכלל. שאנחנו רוצים, אוקיי? ואנחנו עושים את כל זה בדיוק בט"ו בשבט? כן, זה יכול להיות בבוקר של ט"ו בשבט, זה יכול להיות בערב ט"ו בשבט, אם את רוצה, עד הלילה, אוקיי? עד השקיעה, כי אחרי השקיעה זה כבר עובר להיות תאריך עברי. כביכול. זה יום למחרת. יופי. אז אם אנחנו מדברים, בוא נראה... על ה-13. על ה-13. בוא נראה רגע, כי אם ה-13 יוצא שבת, לא, זה לא יוצא שבת. לא. בטוח לא, כי הבת שלי טסה ב-13.
אז או שאנחנו עושות את זה ב-12 בערב, אחרי השקיעה, אחרי שכבר חושך, או ב-13 עד השקיעה, אוקיי? כזה. זה עד השקיעה. זה יוצא, שאני אדע לכמה זמן החוצפנית הזאת היא בורחת לי. יום חמישי, ה-13 זה יום חמישי. יום חמישי? אוקיי. אז או ביום רביעי בערב, מהחושך, מהחשיכה יצאו 3 כוכבים, זה כבר מחליף את התאריך העברי, עד יום חמישי. למחרת. בבוקר. לפני שכבר יוצאים הכוכבים, אוקיי? או יום חמישי בבוקר. או יום חמישי לאורך כל היום, עד שנהיה חושך בחוץ. כן. יום חמישי זה יום טוב, יום של ספר תורה פתוח. ספר תורה בחוץ. יום חמישי, נכון. גם יום רביעי בלילה זה לא רע, כי יש לנו את האנרגיה של צ'קרת הלב, יום רביעי זה יום של צ'קרת הלב. יופי, טוב לדעת. כן, אז אפשר אפילו לחלק את זה לשניים, אם אני רוצה לעשות זימון של זוגיות, אני אעשה את זה ביום רביעי, כי זה קשור לצ'קרת הלב, אם אני רוצה פרנסה, אני יכולה לעשות את זה בחמישי, אבל באמת, מה שמרגיש לכם נכון, אפשר באמת לחלק את זה לקצת ביום רביעי, קצת יום חמישי, הכל טוב. שאלות. אני רוצה לשאול. כן. את כל הזמן מדברת על זימון לילדים, אבל אין לי ילדים ויש לי משפחה, אז זה בסדר? כן, את יכולה לזמן, אבל זה לא קשור לסגולות של החודש הזה, כי זה לא פרי הבטן שלך, אוקיי? את יכולה לזמן עבור המשפחה, אחיינים, אנשים, את כל התחומים, אבל את לא יכולה לזמן הצלחה כפרי בטן שלך למישהו אחר. את יכולה לזמן שפע לאחיין, או לאחות, או לדוד, או לא משנה מה, אבל הסגולה שלי כאימא, שמחזקת את הזימון הזה בחודש הזה ספציפית, היא לא רלוונטית מאותה בחינה של הקטע של הצלחה של הילדים שלי, אישית, אוקיי? אני לא יכולה, אני יכולה כל זמן, בכל שלב, כל השנה, לזמן מה שאני רוצה לכל בן אדם. אז את יכולה גם לזמן הצלחה לילדים של אחרים, אבל אין פה את האקסטרה סגולה שיש בחודש הזה שלך כאימא, אם את מזמנת עבור מישהו אחר. אוקיי? זה הדיוק. אבל אפשר... סבבה, תהנו אימהות. סליחה? סבבה שתהנו כל האימהות. אמן. אמן, כן. יש דברים שכמובן, בואי נגיד שאם הייתי רוצה לזמן למישהו באופן כללי, הצלחה, הייתי הולכת על חודש ניסן, אם זה לא אחד הילדים שלי, כי יש לו את הסגולות המטורפות לכמעט כל דבר, וברמה סופר סופר חזקה, ממש. אז אם זה לא משהו שהוא סופר דחוף שאני רוצה לזמן למישהו כרגע, אני הייתי מחכה לחודש ניסן חופשי, כי יש שם דברים מטורפים. זה חודש של ניסים, זה לא סתם, יש את המילה נס בתוך החודש הזה. תעבירי לנו כל חודש את הסגולות של אותו חודש? כן, אולי בסדנה, כאילו... כל חודש... אין לי את השם שלך, אז סורי שאני לא מזהה. מה השם? למה? לא מופיע בטור תמי? לא, מופיע לי כאן... איך? מה השם? תמי כהן. לא, מופיע לי כאן מספר, ואני גם המשקפיים שלי, אני עכשיו בלי... האייפון רק? זה מהטלפון, האייפון, כן. כן, האייפון, כן. ממש מוזר, אז איך נראה איך אני אעשה את זה? אני לא טכנולוגית, אני לא יכולה לעזור. לא, בסדר, אני שאלתי את עצמי, אבל בקול רם. בעיקרון, אני ממליצה, מי שרוצה באמת להכיר, לעקוב אחרי הנושא הזה של הסגולות של כל חודש, תעקבו אחרי העמוד של שלומי, הנומרולוג והמתקשר, הוא מכניס שם כל חודש, גם אם יש ימים מיוחדים באמצע החודש שקשורים לרב כזה, לרב אחר, הכל כתוב שם. אגב, זה אחד החודשים שהרבנים, יש הרבה רבנים גדולים שנפטרו בו, הרב הבבא סאלי, למשל, נפטר בחודש שבט, שזה גם יש פה איזושהי סגולה מאוד חזקה. יש פה, אגב, אם כבר דיברנו על צ'קרות, יש לי זום חינמי שעשיתי על איך מאזנים את האנרגיה בצ'קרות דרך מטוטלת, בצורה מאוד מאוד קלה. זה לא לפתוח חסימות שיש בצ'קרות, כי אם אני 10 שנים בלי זוגיות, זה לא מה שיפתח לי, הסיבוב של המטוטלת, אבל זה כן מניע את האנרגיה בצ'קרות בצורה טובה, וזה יכול להיות חלק מההכנה שלנו לפני הזימון, כדי שהאנרגיה בגוף שלנו תזוז בצורה נקייה.
כי אם אנחנו עוברים תקופה שכבד לנו, קשה לנו, הייתה מחלה מסוימת, יש איזושהי דחיסות של האנרגיה בגוף, אז אני שולחת לכם מחר את הזום החינמי, יש שם ממש איזה... תודה. וזה מאוד מאוד קל, וכל אחד יכול לעשות. אם אין לכם מטוטלת, תורידו שרשרת, זאתי פחות כי זה הזה של החטופים, אבל זה למשל... מחזיק מפתחות. אבל זה למשל, אני אתן לכם דוגמה, כשאני ביום שישי מדליקה את הנר לחטופים, אני כן נותנת לטיליון להסתובב מעל כדי לשלוח אנרגיות של ריפוי, הגנות וכולי, אבל זה אחרת מאשר לאזן את האנרגיה בגוף שלנו. אז את יכולה לקחת כל שרשרת עם טיליון, לא משנה איזה, להשתמש בזה, אפשר לקחת חוט ולקשור אליו איזה חתיכת אבן קטנה, משהו שמסתובב, אוקיי? אני אשלח לכם את הזום, מי שרוצה יכולה להסתכל עליו, וזה באמת קל. אני עושה את התהליך הזה לעצמי ולכל אחד בבית פעם בחודש. וכשעושים את זה פעם בחודש, זה לוקח בדיוק 1.5 דקות. באמת, ממש. אתם תראו... האם מותר לנקות עם המטוטלת כל יום או שלא? כן, אם את מרגישה צורך, כן. את יכולה כל יום את כל הצ'קרות, את יכולה, אם את קמה היום ומרגיש לך, למשל, כשאני מרגישה מועקה מסוימת באזור הבטן, אז אני עושה רק על מקלעת השמש, או אם זה יותר לכיוון הלב, אז אני אעשה גם על הלב וגם מקלעת השמש. אני אשלח לכם גם קצת מידע על כל צ'קרה בנפרד. בעצם זה מגיע עם החומר של הזום החינמי, אז זה בכל מקרה שם. הסדנה שעשיתי אצלך של המטוטלת, אני עוד משתמשת בה. וואו. שבוע שעבר עשיתי לחברה, היא ביקשה ממני לנקות שם משהו. תקשיבי, היא כל כך נהנתה. היא אומרת לי, איפה למדת? אמרתי לה, רק אצל אורנה. זה היה הסדנה הראשונה שעשיתי... אין סדנה כזאת. נהניתי מכל רגע. איזה כיף. תודה. לנו סדנאות שנתחיל להיכנס אליהן, להיות בהן. אני צריכה לתאם, היה לי חודשיים של חוסר איזון, באמת, גם היה דברים במשפחה מורחבת, גם האנרגיות, גם כמו שאמרתי לכם, רק אחרי השחרור של רומי הבנתי שלא נשמתי חודשים. עכשיו רק אני מתחילה לתאם קבוצות, אז בעזרת השם אני אשלח לכם לוח של קבוצות, של הסדנאות, בכיף. ממש בשמחה, אני ממש מתגעגעת, ואני שמחה שהזום הזה יצא, כי גם זה לא ידעתי, כן יצא, לא יצא, אנרגיות מוזרות כבדות, ואני כל כך שמחה שהוא יצא לפועל, אז זה סימן מהבורא שיאללה. סדנה מאוד. להתחיל לתאם סדנאות. תודה רבה, אורנה. שאלות נוספות לפני שאני נפרדת מכם והולכת לאכול? גם אני הולכת לאכול. יאללה לכולם, לילה טוב. תודה רבה. מי שרוצה להגיד משהו קטן? אני. רק להגיד שאם מזמנים משהו למישהו אחר, לבקש שזה יהיה לטובתו העליונה. בואו שנייה. אני לא יכולה לזמן לבת שלי זוגיות אם היא לא ביקשה ממני. אוקיי? אני כן יכולה... צריך את האישור שלו. אני כן יכולה להתפלל לבורא תפילה שכתובה, שרבנים כתבו וכולי, כי שמה יש ניואנסים קטנים שמראים שזה לא בכוח, אוקיי? המילים שמה מאוד מדויקות. אבל אני לא מזמנת זוגיות למי שלא מבקש זוגיות, אני לא מזמנת עבודה חדשה למי שמבסוט בעבודה שלו, ואני חושבת שהוא צריך להחליף עבודה, אוקיי? זימון, יש לו ניואנסים מאוד חשובים. כשאני דיברתי איתכם על זימון זה לעצמכם. אבל טוב שהעלית את הנקודה הזאת, לינדה, אני אשלח לכם כמה נקודות שחשוב להתייחס אליהם כשאנחנו מזמנים עבור אחרים, אוקיי? מה מותר לי ומה אסור לי, כשיש אישור, שאין אישור, זה דבר מאוד חשוב, כי כשאני רושמת פה שנייה, זימון עבור אחרים, מה מותר? כי זה איך את מנסחת את זה, אורנה? את מה? יש לזה ניסוח כשאת צריכה לזמן. אני אומרת שאני מבקשת שהדבר יהיה לטובתו העליונה בלבד של הבן אדם. לטובתו העליונה ולטובת כל הברואים. לא תמיד, כל דבר שאני מזמנת עבורי יכול להיות לטובת כולם, כי אם אני מזמנת לעצמי זוגיות חדשה ויש לי אקס שרוצה שאני אחזור אליו, זה פחות לטובתו, אבל אני יכולה תמיד שכולם יהיו מרוצים מהזימון שלי, אבל אני כן יכולה לבקש שהכל תמיד יהיה לטובה. אוקיי? אין לי אחריות על מה אנשים מוכנים לשחרר ומה לא, אני באמת. אבל אני כתבתי לעצמי, אני אכתוב לכם כמה מילים על כשאני עושה זימון עבור אחרים, לוודא שאני עושה את זה נקי ולא מכריחה אותם לקבל שום דבר שאני
שהם לא רוצים באיזושהי דרך לקבל. או שאת מקבלת גם אישור מאותו בן אדם? ברור, את יודעת מה? אני אגיד לך את האמת, אצלי בדיפולט, כשאני מבקשת משהו, אני אומרת, ושזה תמיד יהיה לטובתם העליונה של אלה שעשיתי להם את הניפוי, כי לפעמים הבן אדם שמבקש משהו לא יודע מה נכון ומה לא נכון לו. ולכן אני מבקשת מהבורא שתמיד הכל יהיה לטובה עבור אותו בן אדם, בדרך שמדויקת לו. אורנה. תודה. כן, אורנה. כן. היי. היי. אני יכולה לשאול רק שאלה? ברור. תגידי לי, הנרות שאמרת להדליק זה נרות שבת רק יותר גבוהים, נכון? זה לא חייב להיות יותר כל נר, זה לא... זה יכול להיות כל נר. לא, כאילו מה שאמרת באושר עד, של 8 שעות. כמו של שבת, אבל את זה פשוט הוצאתי. הם בתוך כזה כוס ממתכת, אבל הם יותר גדולים. הם פשוט מחזיקים 8 שעות. זה טוב לעצלניות כמוני שמעדיפות ללכת לישון טיפה לפני שנכנסת שבת, ורוצות להדליק לפני כן, ושהנרות ידלקו לתוך השבת כמה שצריך, אז קניתי את הנרות היותר גדולים. דבר שהמלאכים... אני כותבת לך משהו בפרטי, בסדר? בעיה, ראיתי גם ששלחת לי הודעה, ואני מאוד מסוגרנת, כי ראיתי על מה זה, אבל תכף אני אסתכל לגבי מה שדיברנו אז. כן. דבר שהמלאכים ביקשו ממני להזכיר לכם, מי שרוצה לבדוק אם יש דברים אנרגטיים שהיא צריכה לנקות לפני הזימון, לא להתבייש לשלוח לי מחר הודעות, ואני אבדוק לכם באהבה, אוקיי? וזה שאני בודקת, זה לא אומר שאתם חייבות לעשות אצלי את הניקוי. 2 דברים שונים לחלוטין. אוקיי. זהו. שיהיה לנו לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה. תודה רבה. ביי. וואו. ביי. לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה.